בעזרת השם שהשיעור יהיה לרפואת משה בן וזלדה בת רחל. <אח> נתחיל היום בעזרת השם את הסיפור בסיפורי מעשיות שנקרא מעשה מיכי גר. ונגיד בקצרה הקדמה קצרה שכבר אמרנו אותה כמה, כמה וכמה פעמים אבל תמיד חשוב לחזור עליה שהסיפורי מעשיות זה שרבנו שרבנו סיפר אז כשהוא התחיל לספר את הסיפורי מעשיות הוא מסר על זה שיחה, שיחה שלמה והסביר שבאמת בעצם סיפורי מעשיות זה תודה רבה, תורה מאוד עמוקה רק שהיא כל כך עמוקה שאי אפשר להגיד אותה כפי שהיא כי אנחנו לא נבין אותה לכן הצדיקים מאוד גדולים, היו יודעים איך להלביש חוכמה ותורה מאוד עמוקה בדרך של סיפור. ו... ובאמת אנחנו לא מבינים את עומק עומק הכוונה, כי זה כולל את כל העולמות, מבריאת העולם ו... ועוד ועוד עוד דברים, אבל עם כל זה, כל מה שאנחנו זוכים להבין, אפילו שזה כטיפה מן הים, הטיפה הזאת בשבילנו זה כמה חביות. אז אנחנו יכולים לקבל הרבה מאוד מעצם הלימוד. ה... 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 ולכן צריך לזכור את היסוד ואת הכלל שכל כל מילה, כל, יס, כל מהלך וכל נושא בסיפור הוא מרמז על דברים רוחניים מאוד עמוקים ואין הדברים כפשוטם ולכן <coughs> עכשיו שאנחנו לומדים את הסיפורי המעשיות אנחנו משתדלים לראות בעצם כמה שאנחנו מסוגלים כמה שאנחנו יכולים לראות את עומקם של הדברים נתחיל בעזרת השם זה המעשה זה נקרא המעשה השלישי מעשה ג' מעשה מחיגר. חיגר כידוע זה אדם שיש לו בעיה ברגליים ואז הבן מתחיל את הסיפור מעשה בחכם אחד קודם מותו קרא את בניו ומשפחתו וציווה אותם להשקות אילנות גם יש לכם רשות לעסוק בשאר פרנסות אבל בזה תשתדלו להשקות אילנות אחר כך נפטר החכם והניח בנים והיה לו בן אחד שלא היה יכול ללכת והיה יכול לעמוד רק שלא היה יכול ללכת והיו אחיו נותנים לו סיפוק די פרנסתו, היו דואגים לו. והיה אותו הבן שלא יכול ללכת מקבץ על יד על יד ממה שנשאר לו מפרנסתו, עד שקיבץ סך מסוים, חסך סכום מסוים. וישב עצמו, למה לי לקבל אספקה מהם? למה אני צריך לקבל שתמיד אחרים ידאגו לי? טוב שאתחיל לעשות איזה משא ומתן. ואף שאינו יכול ללכת, יעץ בדעתו לזכור לו עגלה, ונאמן הוא ובעל עגלה, וייסע עמהם ללייפסיק. לייפסיק זה עיר, זה הייתה עיר מסחר גדולה באירופה. ויוכל לעשות משא ומתן, כוונה מסחר, אף שאינו יכול ללכת. כששמעו המשפחה הזאת, הוטב בעיניהם, ואמרו למה לנו ליתן לו אספקה, טוב שיהיה לו פרנסה. וילבו לו עוד מעות, כדי שיוכל לנהוג המשא ומתן, ושכר לו עגלה, ונאמן ובעל עגלה, ונסע איתו לדרך, יצא איתו לדרך. עד כאן זה התחלת הסיפור. המעשה מי חיגר. בעזרת השם נתחיל לראות קצת את העומק, את הרמזים שרבנו רומז לנו בסיפור הזה. היסוד הראשון, אנחנו רואים שיש חכם שיש לו בנים. ואנחנו יודעים, כתוב, הזוהר הקדוש כותב, שבנים תלמידים כבנים. בראשה שלומדים ביחד תורה אז אנחנו כמו מולידים אחד את השני. כל חידוש תורה שאדם אומר לחבר שלו, אז הוא עושה לו הולדה חדשה. לכן יש, יש קשר פנימי רוחני פנימי בין המושג תלמיד לבן. אז מה שהחכם, החכם השאיר בנים, זה הכוונה השאיר תלמידים, גם בנים כפשוטו וגם תלמידים. ועל מי זה מרמז החכם? בסיפורי מעשיות, בסיפורי מעשיות רבנו פעמים רבות חוזר על המושג שנקרא צדיק האמת. וצד צריך להבין מה הכוונה, מה הכוונה צדיק האמת. צדיק האמת לא בא למעט שאחרים לא צדיקים. לא שיש צדיק אחד אמיתי והשאר שקרנים. לא זו הכוונה של רבנו. אדרבה, לא רק שיש צדיקים בעם ישראל, הרבה צדיקים ברוך השם. יותר מזה, חז"ל, חזל מגלה לנו ועמך צדיקים כולם. אז כל ישראל זה צדיקים. אז מה זה המושג הזה צדיק האמת? יש, רבנו אריה הקדוש כותב, בשאר הגלגולים שיש נשמות שמיועדות מששת ימי בראשית מיועדות שיש להן תפקיד לכל יהודי יש תפקיד לכל אחד יש שליחות באנו לעולם הזה לעשות איזושהי שליחות לכל אחד מאיתנו יש תפקיד אבל יש נשמות מיוחדות שהתפקיד שלהן זה לעזור לנו להתקרב לקדוש ברוך הוא ולחזור בתשובה ובאמת זה לא קל לא קל לחזור בתשובה ולהתקרב לקדוש ברוך הוא מדוע? כי הקדוש ברוך הוא בשביל הניסיון בשביל הבחירה ובשביל העבודה ברא בריאה, בריאה הכוונה ברא משהו וזה כוח מתנגד והכוח המתנגד הזה לצערנו הרב הוא מוסר את הנפש על העבודה שלו, הוא עובד, הוא לא נח בשבת גם, הוא עובד שבע ימים כפול עשרים וארבע כל המושג הזה שבע עשרים וארבע זה למדו ממנו, הוא מ... איך שברו אותו הוא אמר אני הולך במסירות נפש, אני אפריע לכל יהודי בעולם לחזור בתשובה ולצערנו הרב הוא, הוא עובד טוב הוא מוסר את הנפש על הדבר הזה ולכן יש לנו קשיים ומניעות מאוד גדולות. רבנו בסיפורי מעשיות כל פעם הוא מכנה את הצדיק באיזשהו שם אחר, בכינוי אחר. פעם זה נקרא בעל תפילה, פעם הוא נקרא איש היער, פעם הוא נקרא קפצן. בסיפור הזה רבנו קוט... קורא לצדיק בשם החכם. מדוע רבנו משנה את, ה... את ההגדרה, את התואר של הצדיק? כי בכל סיפור יש עניין שאיזה בחינה של הצדיק פועלת בסיפור הזה. פה בסיפור הזה רבנו אומר לנו דווקא הוא קורא לצדיק בשם החכם. ללמד אותנו משהו מאוד מאוד עמוק. עיקר הקושי, עיקר הקושי שהיצר הרע מונע מאיתנו בעצם לחזור בתשובה ולהתקרב אל הקדוש ברוך הוא שהוא מבלבל אותנו במחשבה. הוא נותן לנו מחשבות כל כך מבולבלות עד שהאדם לא יודע, שהאדם לא יודע איפה האמת. גם שאדם רוצה ללכת בדרך האמת. יהיה אדם ברוך השם יש לו יראת שמיים, אמונה, הוא יודע השם אמת, התורה אמת, אבל ברוך השם, קודם כל שיודעים את זה כבר אנחנו אומרים תודה, אבל מכאן עד שנזכה לחזור בתשובה שלמה עדיין הדרך ארוכה, מדוע? כי כל יום ויום הוא מתחדש, המתנגד, המתנגד הידוע מת, מתחדש וכל יום הוא מבלבל אותנו בבלבולים חדשים והבלבולים הקשים ביותר שאומר לנו זה האמת, עכשיו מאיפה אנחנו יכולים לדעת איפה האמת, הוא לא טיפש אדרבה, התורה אפילו מעידה, יש לנו עדות על חוכמתו, או על כל פנים פיקחותו מהתורה. איפה זה כתוב? פרשת בראשית, והנחש היה ערום מכל חיית השדה. יש לו ערמומיות גדולה מאוד. הוא יודע לסובב אותנו בסיבובים, והוא עושה את העבודה טוב. הוא מוסר את הנפש על הדבר הזה, אז הוא מבלבל אותנו. לכן אומר רבנו פה, רבנו מרמז לנו פה יסוד מאוד גדול. כדי לדעת איך להתמודד עם היצר הרע, נכון, יש יצר רע שאנחנו יודעים, מכירים אותו. כשמתעורב ש... בתוכנו כעס, ועכשיו אנחנו כועסים על מישהו, ואנחנו רוצים להרוג אותו, אז ברור השם, בדרך כלל אדם נורמלי מבין שזה יצר הרע. כשהיצר הרע מכניס בנו מחשבות מאוד מאוד לא טובות, אז אנחנו מבינים שזה יצר הרע. זה חלק אחד של היצר רע, אבל זה צריך לדעת, זה נקרא החיילים הפשוטים שלו. זה החיילים בשדה, אבל אחרי, אחריהם יש רמטכ"ל, אסטרטג. הוא עושה תוכניות ארוכות טווח ובתוך התוכניות האלה הוא מבלבל אותנו. לכן צריך חוכמה גדולה מאוד להדריך אותנו איך אנחנו מסתדרים בתוך כל המבוכות. הרמח"ל, הרמח"ל בספר, בספר מסירת ישרים, אחד מהספרים הידועים בספרי המוסר, אז הוא כותב משל לכל הדבר. הוא אומר שהיה מלך שעשה גן, זה נקרא גן המבוכים, הוא עשה שם גדרות גבוהים שאתה לא יכול לראות כלום, הגדרות הן גם סגורים, עושה צמחייה בגדרות, אתה לא יכול לראות כלום, אתה רק רואה את השביל קדימה. ויש יעד להגיע למרכז של הגן, ו... אבל להגיע למרכז של הגן אתה צריך לדעת את הדרך. כל שנייה, כל רגע, יש לך איזה בלבול אחר שמבלבל אותך. אז אומר הרמח"ל, מה נעשה? אז הוא אומר שבמרכז הגן יש מגדל גבוה. והיו כאלה שזכו כבר להגיע למרכז הגן, הם עלו על המגדל, עכשיו הם רואים מלמעלה את כל הגן. אם אתה מסתכל עליהם הם ידריכו אותך, הם יחברו אותך, כי הם רואים איפה זה בלבול, איפה זה הדרך האמיתית, אז הוא עושה לך, פה תלך ימינה, פה תלך שמאלה, אז ככה הוא מכוון אותך. אז זה משל, הנמשל זה הצדיק, זה מה שהצדיק החכם, שנקרא בסיפור החכם, שבחוכמתו יודע איך לכוון אותנו, איך, איך להדריך אותנו, ובאמת המשל יחסית פשוט. כי באמת במציאות זה הרבה יותר מורכב. במקום אחר רמנו מסביר שאותם צדיקים שעוסקים בתיקון נשמות ישראל, הקדוש ברוך הוא מגלה להם, מגלה להם השגה כזאת ודעת כזאתי, שהם רואים כל בן אדם, איפה הוא נמצא, איפה הוא צריך להגיע ואת כל הדרכים מאיפה שהוא נמצא עד איפה שהוא צריך להגיע. ויש כמה דרכים, יש דרך, אם זוכים להקשיב לו וללכת בדרך שלו, ברוך השם, יש דרך יחסית קצרה. הבעיה שהרבה פעמים אנחנו לא מקשיבים גם על זה היצר העובד לא להקשיב לו לא. אנחנו הולכים הוא אמר לנו ללכת ישר אנחנו החלטנו משום מה לקחת שמאלה לקחנו שמאלה אז מה זה אבוד? לא ברוך השם הקדוש ברוך הוא הוריד לדור שלנו גילוי נקרא gps אתה יודע gps זה דבר מאוד גבוה gps זה סוד הצדיק האמת עשית טעות חישוב עשינו מחדש הוא יוליך אותך כבר בדרך חדשה אל תדאג הוא לא, הוא לא, הוא לא יעזוב אותך כל ההמצאה של ה-GPS זה אך ורק בשביל ללמד אותנו מה זה העניין של הצדיק. גם שאנחנו טועים, אל תדאג. תחזור להתקשר איתו, הוא יעשה לך חישוב מסלול מחדש, והוא יוביל אותך בדרך שאתה צריך ללכת. אז זה, זה החוכמה של החכם, ולכן רבנו אומר, לכן רבנו אומר שהצדיק במעשה הזה נקרא, מכונה בשם החכם, על שם זה שהוא מדריך אותנו בחוכמה מאוד גדולה, איך נעבור את כל ההטיות את כל הערפל את כל הבלבולים שעוברים עלינו במציאות היומיומית שלנו וצריך לדעת כל יום צריך להגיד התקשרות והתחברות עם הצדיק למה? כי כל יום אחד הדברים שרואים רבנו רבי נחמן ברסלב אמר שלעתיד לעולם כולם יהיו ברסלב זה בסדר יש כאלה שמאמינים בזה יש כאלה שפחות מאמינים אבל אפשר להביא ראייה אפשר להביא ראייה שכולם יהיו ברסלב הראשון ששמע את זה ונהיה ברסלב זה היצר הרע בעצמו הוא מקיים במסירות נפש אין שום ייאוש בעולם כלל תלך תקשיב תעשה אל תחשוב שמחר בבוקר הוא, הוא, הוא לא מתפטר גם אם אתה עבר לך איזה יום יומיים שלא הרגשת אותו לא, לא פגשת אותו אל תחשוב שהוא אה, הגיש מתפ... מכתב התפטרות לא יש לו מסירות נפש הוא רואה אותך עקשן ללכת בדרך האמת הוא אומר בסדר לך נותן לך את זה ככה יום יומיים שלושה ימים ללכת בדרך האמת הוא הלך בינתיים למכון כושר עשה תרגילים למד שיטות חדשות חוזר אליך עכשיו עם בלבולים חדשים זה כלל זה המציאות שלנו צריך לדעת שזה המציאות שלנו לכן ההתחברות ההתקשרות עם הצדיק זה שהוא מבחינת החכם הוא מדריך אותנו הוא מכוון אותנו הוא מכוון אותנו לכן כמו שהזכרתם האדם היה בראשונות של הצדיק משתדל לקיים את העיצות של הצדיק בפרט העניין של ההתבודדות אז גם שאדם גם משמיים שרואים אדם עכשיו הולך לעשות טעויות ושטויות והבלים משמיים נותנים מחשבות פתאום האדם אומר רגע אולי זה לא האמת לפני כמה שבועות לי איזה יהודי אומר לי אני הייתי ראיתי התנאים המציאות אמרו לי שאני חייב לעשות א' דרך מסוימת אני חייב לעשות א' וזה גם לא היה כל כך פשוט הוא היה צריך להיות... זה גרם פגיעה בכמה אנשים אבל הוא אמר המציאות מראה לי שאני חייב לעשות את זה אבל ברוך השם הוא זכה להיות בראש השנה אצל רבנו ולעשות התבודדות אז מכיוון שזה גרם פגיעה אז הוא ביקש מהשם השם תראה לי אם זה האמת יש תפילה של דוד המלך הורני השם דרכך על ערב עמיתך הוא התפלל מעומק הלב לדעת אם זה באמת האמת הוא אומר בכל אני מתפלל כמה ימים ואני מרגיש שזה ממש האמת אבל משהו בתוכי אמר לי תמשיך להתפלל הוא אומר אחרי כמה ימים פתאום הראו לו שינוי מסלול פתאום הוא רואה שהא' הדרך הא' זה השקר הכי גדול והוליכו אותו בכלל בדרך אחרת. אז כשאנחנו רוצים, בשעה שאדם רוצה את האמת, משמיים עוזרים. צריך לדעת, אין בכוחנו לברר את השקרים של היצר הרע. אנחנו לא יכולים לברר את זה. הוא יותר חכם, הוא יותר חזק, הוא יותר עקשן מאיתנו. הוא ברסלבר במסירות נפש. זה, הוא לא מתייאש ובא כל יום עם בלבולים מחדש. הוא לא, זה, צריך, את הנקודה הזאת צריך לקבל ממנו. איך לא מתייאשים? איך הוא לא מתייאש מאיתנו? לא נתייאש מהשם. כמו שהוא לא מתייאש להפיל אותנו, לא נתייאש, השם יציל אותנו ב ב בדרך. אז ה ברגע שבשמיים הקדוש ברוך הוא באמת לא יודע שאנחנו לא יכולים לברר את האמת. הוא לא מצפה שאנחנו באמת נברר את האמת. מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? שנרצה את האמת. ברגע שאדם רוצה את האמת, אז הקדוש ברוך הוא מגלה לו את האמת. יש מדרש מופלא, מדרש כמעט מדרש פליאה. המדרש אומר שבשעה שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו לך לך אל, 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 אל ארץ המוריה, קח את בנך את יחידך את יצחק אשר אהבת ועלה, ועלה עולה, על, עולה על אחד הערים אשר הרקע, אז אברהם אבינו שמע, הקדוש ברוך הוא אומר לו דבר שהוא לא מבין איך יכול להיות כזה דבר, השם אמר לו עושה. לוקח את יצחק יצא לדרך זה שלושה ימים אברהם אבינו היה בבאר שבע לקח לו שלושה ימים להגיע לירושלים להר המוריה כתוב במדרש אחרי יום אחד שהולך בדרך בא אליו הסמ"מ אבל מחופש בתור בחור ואמר לו אברהם לאן אתה הולך אמר לו אני הולך ללמוד תורה עם בני עם יצחק אז הסמ"מ שהוא כרגע בא אליו בתור בחור אומר לו אברהם אתה לא הולך ללמוד איתו תורה, אתה הולך לשחוט אותו ואני אומר לך מי שאמר לך אתמול קח את בנך את יחידך ועלה עולה לעולה זה היה סמ ואני מלאך שלוח מהשמיים להציב אותך מהעצה של הסמ. <laughs> מה אברהם אמור לעשות פה? איך אברהם, איך עכשיו אברהם ידע איפה האמת? כזה בלבול איזה, ושימו לב איזה חוצפה איזה שקרן כזה אתה לא, אתה לא מתבייש לשקר את אברהם אבינו ככה בפנים לא הוא לא מתבייש קודם כל צריך לדעת הוא לא מתבייש הוא משקר אותנו בפנים ככה בצורה כזאת גלויה הוא, הוא משקר אותנו. אברהם אבינו אמר, לה, אמר לו איני שומע למילה ממך תלך אני הולך איתו לא הקשיב לו אתה חושב שהוא התייאש? לא ברסלברג לא התייאש בא למחרת ליצחק לי הוא אומר לו יצחק לאן אתה הולך? הוא אומר אני הולך ללמוד תורה עם אבא שלי הוא אומר לו יצחק אתה לא הולך ללמוד תורה ואתה יודע שאתה לא הולך ללמוד תורה אתה יודע שאבא שלך הולך לשחוט אותך? אומר לו אם אבא שלי ירצה לשחוט אותי אז ישחוט אותי אני מה שאבא שלי אומר לי אני עושה ככה יצחק אומר לו אומר לו הס"מ תראה אבא שלך באמת הוא צדיק אבל תבין שאברהם לקח את יצחק לעקדה הוא היה בן 137 הוא אומר לו אתה לא מבין בגיל הזה אנשים מתבלבלים כבר זה גיל, זה גיל מבוגר זה בלבול אתה לא, תגיד לך תגיד, זה הגיוני? אתה נולדת לפני 37 שנים יצחק נולד, הוא אומר לו כל השלושים ושבע שנים מה אבא שלך מלמד אותך כל הזמן שאסור להקריב את הבנים קורבן לה, וזה עבודה זרה, עכשיו הוא בעצמו, הוא בעצמו הולך ועושה את זה, אתה לא מבין שזה בלבול של הגיל, ועכשיו הוא מסביר לו רפואית שיש גיל מסוים שהעורקים שהעורק, במוח מסתיידים מתחילים להיות זה, והוא אומר לו יצחק אמר לו איני שומע לאף מילה מה שאבא שלי יעשה מה שיוצא אני עושה פה מתעוררת שאלה גדולה מאוד, מאיפה אברהם ויצחק ידעו לדחות אותו? מאיפה, אולי הוא אומר אמת? מאיפה יכולים לדעת? עכשיו בפרט לאברהם הוא אומר לו, אני, מי שדיבר איתך אתמול זה מהם, אני מלך שלוח מהשמיים. מאיפה הם יכולים לדעת את האמת? זה הרצון של אברהם ויצחק כל כך ללכת בדרך האמת ולעשות רצונו של הקדוש ברוך הוא, מסייע להם במצבים האלה. כשהקדוש ברוך הוא רואה שאדם רוצה ללכת בדרך האמת אפילו אם היצר יראה לו דרך שזה במאה אחוז האמיתית משמיים יצילו אותו פתאום יעשו לו שינוי מסלול אפילו אדם יתחיל ללכת בדרך הזה אבל הוא רוצה את האמת לכן העצה שלנו זה זה ההתקשרות עם הצדיק ותמיד לבקש מהשם בפרט שאדם עומד בפני שאלות פרש... הרבה פעמים בחיים אנחנו באיזה צומת פרשת דרכים אנחנו לא יודעים בדיוק מה אנחנו צריכים לעשות צריך לבקש מעומק מהלב מהקדוש ברוך הוא השם תראה לי את האמת תראה לי באיזה דרך אני צריך ללכת וזה העניין של החכם הצדיק הוא מאיר לנו הוא מאיר לנו את הדרך האמיתית וזה החוכמה הגדולה ביותר ואז הוא מצווה אותם הוא אומר להם בעולם הזה צריך לעבוד זה עולם העשייה למה זה נקרא עולם העשייה כי צריך לעשות מעשים בעולם הזה אם זה בפרנסה וגם ברוחניות אנחנו עוסקים יש לנו ברוך השם מצוות צריך לתת צדקה להתפלל שחררית להניח תפילין וכן הלאה יש הרבה הרבה עבודה בעולם הזה העולם הזה זה נקרא עולם העשייה כי אנחנו צריכים לעשות בו דברים אבל הוא אומר, אומר להם באמת יש הרבה דברים לעשות אבל העיקר זה להשקות אילנות זה, זה העיקר וזה צוואה גדולה מאוד שלמעשה רבנו השאיר לנו את הדבר הזה את הנקודה הזאתי שרבנו אומר לנו מה זה העניין של להשקות אילנות? אמרנו זה רמז. למה זה רומז? התורה אומרת כי האדם עץ השדה. צריך לדעת צריך להשקות בני אדם. ובמה עץ? מה צריך עץ? מים. אין מים אלא תורה. וגם חיזוק בתפילה, כי כתוב שיפכי ליבך כמים נוכח פני ה'. ו... ורבנו קורא למים עוד מושג, שזה כולל גם תפילה וגם תורה, עצות. עצות, מה לעשות? איך להתנהג בחיים? עכשיו, הצדיק מלמד אותנו שאחד הדברים החשובים ביותר בפרט בדור שלנו זה מה שאנחנו מחזקים אחד את השני משקים אילנות זה לחזק אחד את השני יש עניין גדול מאוד עניין רוחני מאוד מאוד גדול מאוד עמוק שאנחנו תמיד נחזק ונעודד אחד את השני לכן הוא אומר להם החכם בצוואה שלו אומר להם העיקר זה להשקות אילנות יש לכם רשות הכוונה בוודאי אתם צריכים לעסוק בעוד דברים כי אדם לא יכול רק לעסוק בזה אבל העיקר אומר, הבן אומר, העיקר הזה, זה להשקות אילנות זה לחזק לעודד לתת עצה להתלבט ביחד להגיד דברי תורה אחד לשני זה, זה, זה המצווה הכי גדולה הבן אומר, זה, זה היסוד של הכל הדבר הזה ובפרט בפרט כשאפשר להאיר אחד לשני את הדעת של הצדיק מדוע? כי ככל שהגאולה מתקרבת אנחנו רואים אם אדם ככה קצת היום לפני שנה שנתיים היה צריך יישוב הדעת היום אני לא יודע אם צריך אפילו בשביל הדבר הזה יישוב הדעת רואים שמתקיים הנהגה שנקראת וימ"ש חושך חושך יורד לעולם יורדים בלבולים לעולם אנחנו רואים העולם הולך ומתבלבל בבלבול מאוד מאוד גדול זה שמעתי מהרב ברלנד שליטל שאמר את זה לפני חמש עשרה שנה הוא אמר יבוא זמן שאדם אפילו לא יודע בכלל איפה צד ימין מאיפה צד שמאל מרוב הבלבול. כזה חושך ובלבולים יורדים לעולם. ששימו לב, זה בכל העולם זה קורה. כולם, כולם מבולבלים. לא יודעים בכלל, ועכשיו יש אין סוף תיאוריות, קונספירציות, מחשבות, צווארות, מה הולך להיות. יבוא איזה כוכב, ישלח לפה איזה כמה מטאורים, יחריב חצי כדור הארץ. צפון קוריאה רוצים לזרוק טילים על ארה״ב. ויש כל מיני משוגעים. בשיגונות בעולם שיש להם כל מיני תוכניות על העולם. זה, כל זה למה? כי ככל שמתקרבת הגאולה נעשה תהליכים רוחניים אנחנו לא רואים רוחניות בעיניים. אנחנו רק רואים בסופו של דבר את איזה שקצת מהתהליכים הרוחניים אנחנו רואים מעט ביטוי מה שקורה. באמת ברוחניות למעלה העולמות מתהפכים מאוד כי הכל הולך לקראת גאולה. אנחנו לא יודעים מתי זה יהיה שאנחנו רואים שאנחנו לא יודעים מה הכוונה עוד שעה שעתיים כי בשחרית נתפלל עם הזה עם המשיח בבית המקדש בעזרת השם באמת. תפילת הנץ יהיה עם ניגונים אז אבל באמת אנחנו לא יודעים מתי תהיה הגאולה אנחנו מחכים כל רגע ואנחנו לא יודעים אבל מה שכן לפני, לפני הגאולה קורים דברים ברוחני, ברוחניות קורים דברים מאוד עמוקים אחד הדברים זה גדל, מתגבר מאוד הבלבול, הבלבול בעולם, אנחנו רואים את זה גם אצל גויים, גם אצל אומות העולם, גם אצלנו, בכלליות, בפרטיות, מתגבר הבלבול. זה חלק בעצם מההנהגה, זה חלק מההנהגה של הגאולה. בתוך כל זה באמת קורים הרבה דברים טובים. אחד הדברים הטובים שקורים זה שהאדם מגיע למצב שהוא רואה, אם אני לא מתקרב לקדוש ברוך הוא, אין לי מה לעשות, אני כבר לא יודע, אני כבר לא יכול להסתדר בשום כיוון. אז זה, זה, זה הבחינה שכתוב, יש משנה בסוף מסכת סוטה, אין לנו על מי להישען אלא להבין בשמיים, זה הכוונה על הגאולה, על זמן הגאולה. כי אחד מהנקודות של ההכנה זה לא שאנחנו, אנחנו לא נפעל את הגאולה. אדם לא יכול לעשות שתהיה גאולה, אנחנו, אנחנו צריכים רק להתכונן לגאולה שתהיה. ומה היא ההכנה? ההכנה זה רק להתחבר אל הקדוש ברוך הוא ולהגיד לו פשוט הכי פשוט בעולם בלעדיך אני לא מסתדר פה זהו זה הכל זה לא צריך יותר מזה מי, שעומד, מי שמבין כמה שאדם מבין אם אתה לא עוזר לי אני לא מסתדר פה אז הוא כבר מוכן למשיח כי זה כל, ה, כל הנקודה כל, זה אני, כל, כל הנקודה שהאדם כל עוד האדם מרגיש שהוא יכול להסתדר והכל בסדר טוב אני צריך סיית, אני שהקדוש ברוך הוא יעזור לי אני לא יכול לעשות הכל לבד 50% 50% 50%, 50% אני אעשה אומר לקדוש ברוך הוא 50% אתה תעשה ביחד נסתדר זה, זה היה טוב כל הדורות, אבל לא לפני הגאולה. לפני הגאולה כל התהליך זה לעבור 150% ל-100%. זה, זה כל התהליך של הגאולה. להכיר בעצם עד כמה אנחנו לא יכולים להסתדר. ולא עכשיו, כשהצדיקים הצ, הצ, כבר משיגים שבאמת לא 50%, 50-50 זה לא הולך, אבל בוא ניקח 4-5% אני עושה, אומר לקדוש ברוך הוא 95% אתה תעשה. הוא אומר, זה, אתה צדיק, הקדוש ברוך הוא אומר, אתה צדיק גדול מאוד שאתה משיג את זה, אבל אתה, זה, לא, זה עדיין לא הכנה לגאולה. להיות צדיק כן, אבל לא להיות מוכן לגאולה. גאולה זה להבין, לראות, לזהות, אני לא מסוגל, אני לא יודע, כל יום אני מתבלבל במקום אחר, אני לא יודע מה, איזה שטויות אני הולך לעשות מחר בבוקר, ת, תרחב עליי, תעזור לי, רק אתה יכול לעזור לי. זה נקרא, הנקודה הזאתי, זה לכאורה נגיד משהו שחולק על רבי נחמן מברסלב, אבל אנחנו אומרים, רק לכאורה. שזה הנקודה הכי גבוהה בקדושה זה שאדם זוכה להתייאש. ייאוש זה הנקודה הכי גבוהה בקדושה. לכאורה, לכאורה זה חולק על רבנו. רבנו אמר אין שום ייאוש בעולם כלל. הפוך, רבנו אומר, שיא הירידה והנפילה של האדם זה שאדם מתייאש. עכשיו אנחנו באים לחלוק על רבי נחמן? לא, זה לא מתאים. אנחנו לא עד כדי כך אה, אה, חוצפנים לחלוק על רבי נחמן מברסלר. אבל באמת ניישב את זה שאלו ואלו דברי אמת. באמת, יש ייאוש שהוא כולו קודש, שהוא שיא הקדושה. מה זה הייאוש בקדושה? שאדם אומר לקדוש ברוך הוא, אני מעצמי התייאשתי לגמרי, אני לא יכול לעשות שום דבר, אבל אני לא מתייאש ממך. זה נקרא ייאוש בקדושה. מה שרבנו אמר, הייאוש הוא כולו קליפה, טומאה, זה שאדם אומר, התייאשתי מעצמי, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, גם ממך התייאשתי. זה שיא הטומאה. אבל אם אדם אומר לקדוש ברוך הוא, מעצמי התייאשתי. אבל אני יודע שאתה תעזור לי ודאי זה נקרא הסייה עשי, הקדושה, אז זה, זה מה שרבנו אומר, אומר לכן בפרט בדור שלנו להשקות אילנות זה לעודד לחזק להעיר אחד לשני קודם כל לזכור שאנחנו בעצמנו אילן נשקה את עצמנו בדעת של הצדיק בעצות של הצדיק נעיר את הנקודה הזאת בתוכנו ואחר כך גם ממילא זה יקרה כבר ממילא ככל שאדם יותר מתקרב וקצת מאיר בתוכו ומפנים את התורה של הצדיק אז זה לא שעכשיו הוא יצטרך להתאמץ ללכת להשקות אילנות אלא זה כבר יקרה ממילא הוא ילך ברחוב זה מזהים על המצח על המצח רואים על המצח אחד שהוא למד ליקוטי מוהר"ן הכוונה שתי תורות רואים את זה על המצח או אפילו גם מספיק שיחות ערן או נקוטי הלכות, רואים את זה על המצח, תופסים אותו, אומרים לו אתה לא הולך, זהו, אתה לא הולך, זה בעיה, עוד מעט אנשים שהם מקורבים לרבנו יצטרכו ללכת עם ג'לביות, שלא יראו את זה על המצח שלהם, יעצרו אותם ברחוב ויגידו להם תגיד דיבור מרבנו, אם לא תגיד דיבור מרבנו לא נותנים לך ללכת, אבל אני ממהר, מה <laughs> ממהר, אני בפיקוח נפש, אתה ממהר? בוא נעמיד פיקוח נפש כנגד זה שאתה ממהר, פיקוח נפש, אתה חייב עכשיו להגיד לי, ובאמת בדיבור אחד רואים את זה בכמה דקות פתאום מחיים כל כך נותנים כזה שמחה כזה התעוררות יש הרבה ברוך השם הרי כל עם ישראל כולנו חכמים כולנו נבונים וכולנו יודעים את התורה אי אפשר לחלוק על זה כי זה כתוב בהגדה של פסח שכולנו חכמים גם הגויים חכמים חז"ל אומרים חוכמה בגויים תאמין לכן יש היום אלפי שיטות איך לעזור לעולם איך לעזור לבני אדם בכל ה... המצוקות והבלבולים שעוברים היום. היום אני רואה, הולך לפעמים ברחוב, אני רואה בלוח מודעות, זה פעם היה מודעות על איזה הצגה, סרט, היום זה על סדנאות רגשיות, הכל זה סדנה לטיפולים, הכל, כולם צריכים טיפולים. פסיכולוג היום, הוא עובד משמונה, יש לי ידיד, הוא, הוא, הוא פסיכולוג, הוא אומר לי, אני אהיה מ-8 בבוקר עד 12 בלילה, רק צריך לדבר עם אנשים. זה כל העולם כולו עכשיו עובר את הבירור הזה, זה הכל זה בתוך הנפש שלנו. דור הנפש שלנו. לפני, זה היה קצת, קצת יותר משנתיים, פגשתי איזה יהודי, הכרתי אותו, אבל הכרתי אותו מרחוק. והוא יהודי מאוד פעיל וגם יהודי חשוב ב ב ב אצל החבר'ה הדתי-לאומי, בפרט בשטחים. ולא הכרתי אותו אישית, אבל הכרתי אותו. יום אחד הוא בא ואמר לי שהוא רוצה לדבר איתי. הוא אומר לי, תראה, אני רוצה לספר לך סיפור. אומר... אתה יודע, אני איש מעשה, ובאמת הוא עשה הרבה דברים, הרבה דברים טובים, הוא גם אדם מאוד חכם. הוא אומר, לפני שנה בערך הגעתי לאיזה מצוקה עם עצמי, לא הסתדרתי. משהו קרה לי, לא הסתדרתי עם עצמי. הלכתי לרבנים, והלכתי לצדיקים, אחר כך הלכתי לפסיכולוגים, הלכתי לסדנאות לטיפולוגשי. חיפשתי עצות, הוא אדם חכם, אז הוא כל הזמן בפעילות, הוא אומר, שום דבר אני מרגיש, שום דבר לא עוזר לי. הוא אומר, אני לא יודע מה, מה עובר עליי, ואני לא מצליח למצוא שום דבר שיעזור לי. אומר אני ככה אני יום אחד אני מסתובב עם כולי כזה כבוי כבוי ובא אליי שכן שלי שכן בחור צעיר ואומר אומר, לכל היותר הייתי אומר לו שלום בפרט שהוא אומר לי הוא ברסלבר כזה עם כיפה לבנה אז הוא אומר אני מהמקום שלי כי הוא איש חשוב מהמקום שלי לא כיבדתי לא אותו גם צעיר גם בולבל כזה אמרתי אני יודע אולי הוא לא קופץ ברחובות לא אז הייתי אומר לו שלום בנימוס דרך ארץ אבל לא, לא יותר מזה אז הוא אומר, יום אחד אני מסתובב ככה, כולי כזה נפול. הוא פגש אותי והוא אומר לי, תגיד, מה קרה לך? מה עובר עליך? אז הוא אומר, אני, אני בחיים לא הייתי מעלה בדעתי בכלל לדבר עם יהודי כזה, אבל הייתי כל כך, אמר, הייתי כל כך שבור, לא הייתה לי ברירה. כבר מי שדיבר איתי הייתי מדבר איתו, מרוב המקום שהייתי. אז אמרתי לו, תשמע, עובר עליי תקופה קשה, אני לא מוצא את עצמי, לא מסתדר, הלכתי ושאלתי. הוא אומר ככה, הוא מספר לי, הוא אומר, הוא מחייך אליי בכזה חיוך, הוא אומר לי, תשמע, אתה יכול להסתובב בכדור הארץ עוד הרבה. הוא אומר לי ליד הבית שלך יש שדה. הוא אומר לך אל השדה, לך לקבל טיפול יומי אצל הפסיכיאטר דוקטור פלדמן. פלד זה שדה, מן זה איש. זה הפסיכיאטר שלך, זה הפסיכולוג שלך, זה הרב שלך. לך לשדה, ספר להשם כל מה שעובר עליך. אומר לי, אני בכלל הייתי מסתכל עליו כאיזה בולבל אחד, דמיוני. פשוט הייתי במצב שלא היה לי ברירה, <laughs> לא היה לי כבר, לא היה לי שום פתרון. אמרתי, טוב, אתה יודע מה, אמרתי ללכת לשדה, התחיל ללכת לשדה. אומר לי, תוך כמה ימים, פתאום אני מרגיש חיות, אני מרגיש שמחה. הוא בא אליי, ככה הוא סיפר לי, הוא אומר לי, אני בא לזה, תגיד מה, זה עובד כל כך חזק? הוא אומר לי, אתה לא מבין, <laughs> רבי נחמן <laughs> נתן לך את, העצ... את העצות של הדור שלנו. כל החשיכה של הדור שלנו, נותן לך עצות. עכשיו תהיה בשמחה ולך לשדה כל יום, תקבל טיפול יומי. הוא אמר, הוא אמר, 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 אני במצב כל כך קשה שאני חייב כל יום ללכת לשדה. זה, זה, זה יש טיפולים, אפשר לבוא פעמיים בשבוע. הבעיה היא שלנו, אנחנו כבר לא במצב הזה של פעמיים בשבוע. חייבים כל יום ללכת לפסיכיאטר, ספר לו כל מה שקורה. יש רופא יותר טוב ממנו? יש מרפא, מבין אותנו יותר טוב מהקדוש ברוך הוא? ספר לו את הכל מה שעובר עלינו. זה, ככל שעובר הזמן, צריך לדעת, זה רק הולך ומתגבר. זה הולך, זה הולך ומתגבר כי כתוב בספרים הקדושים זה חלק מסדר ההנהגה יש ספר שנקרא מאמר הגאולה של הרמח"ל אז הרמח"ל כותב במאמר הגאולה שהוא מסביר שם יסודות מאוד עמוקים איך תהיה הגאולה הוא אומר שזה נקרא פקידה וסחירה שני שלבים של הגאולה זה פקידה וסחירה פקידה זה השלב הראשון ואחר כך יבוא השלב השני שזה נקרא סחירה הפקידה זה הכנה גדולה לגאולה אבל זה עוד לא הגאולה מה זה הפקידה? הוא מסביר הרמח"ל, אומר שבזמן הפקידה אנחנו לא נראה שום דבר בעולם, שום דבר בענייני העולם לא משתנה. מבחינת הטבע, מבחינת הנהגת העולם, נראה שעולם כמנהגו נוהג. מה כן יקרה? אומר משמיים יורד אור חדש שיאיר את נשמות ישראל בתשובה. ואף אחד לא יבין את זה, אף אחד לא יבין איך זה קורה בכלל. האדם יהיה, אחד יהיה בהודו, אחד בארגנטינה, אחד יטוס בחללית, כל אחד יטוס באיזשהו עולם שלו. ופתאום כולם מתקבצים אל הקדוש ברוך הוא, ואף אחד לא יודע להסביר אפילו איך זה קורה, פשוט פתאום יורד לו בשום מקום, משום סיבה, הוא מתחיל לחשוב על הקדוש ברוך הוא. הפלא ההוא, רואים שזה זה חידוש, שזה לא ברשות. היום הרעיית צרה נקרא סמ"ם. אחד הגילויים שלו, כידוע, בדור שלנו זה כפשוטו הסמ"ם, הסם. הסם מטשטש את דעתו של הבן אדם, ידוע, זה עושה בלבול. הפלא הגדול שרואים שהקדוש ברוך הוא יותר חזק גם מהסם, למה? למה? איך אנחנו רואים את זה? אתה רואה אנשים, סיפרו לי אנשים, אנחנו לא היינו ב... יש אתם יודעים עולמות, עלייה, אתם, אתם יודעים עולים, אנחנו בעולם העשייה, עולים, עולים לעולם היצירה, עולם הבריאה, לעולם האצילות, זה לעומת זה עשה אלוקים, גם בצד השני אפשר לעלות לעולמות, מי שמעשן עסק עולה רק לעולם היצירה, זה לא, זה לא מעלה יותר מעולם היצירה איזה כדור, או לקח אותך לעולם הבריאה, יש דברים שמעלים אותך ישר לעולם האצילות, אתה ישר כבר באצילות. פלא, לפני כמה ימים מישהו סיפר לי, אומר, הוא אמר לי, תראה, איפה אני הייתי? הוא אמר לי, למרות שאתה קצת מאמין בדברים האלה, ככה אמר לי, בלשון הזה הוא אמר לי, למרות שאתה קצת מאמין בדברים האלה, אבל איפה אני הייתי, עוד אין לך השגה שמה. הוא אמר טוב, בסדר, אני יודע שלא הכל, לא הסתקתי בעולמות רוחניים מיליונים. הוא אומר, אני הייתי... משם הוא אומר חזרתי בתשובה, זה פלא גדול, שם במקום הזה שהייתי לגמרי לא יודע, לא, בכלל לא יודע לא איפה ימין ואיפה שמאל, איפה עולם העשייה, איפה עולם היצירה והאצילות אני לא יודע, ושם הקדוש ברוך הוא עורר אותו לחזור בתשובה. אז זה זה נקרא הפקידה, זה זמן הפקידה שהקדוש ברוך הוא מתגלה לנשמות, זה אף אחד לא רואה את זה, אף אחד לא יכול להסביר את זה, הרמחל אומר למה, מדוע אי אפשר להסביר את זה? כי זה אור רוחני מאוד מאוד עליון שמתעורר בזמן ש... שיש את הפקידה את הזמן הזה האור הזה מתעורר אף אחד בעולם לא יודע כלום גם המשיח בעצמו לא בהכרח שהוא יודע את זה נביר היה למה שאנחנו אמרנו את זה ו... אבל הנשמות ישראל חוזרות בתשובה אחר כך אחרי הפקידה אחרי שהנשמות מתעוררות אומר, אומר הרמח"ל יחזור להיות חשיכה, אבל, חזרו בתשובה כבר, אבל עכשיו יש שלב של חשיכה. זה הרבה פעמים, אנחנו רואים את זה, אחרי שאדם ברוך השם מקבל התעוררות, שמקבלים התעוררות מקבלים אור גדול, זה אור הפקידה, האור, האור הזה, אדם מקבל אור גדול, פתאום נופלת עליו תקופה של חשיכה. אומר הרמח"ל, לפני הסחירה, הסחירה זה כבר גילוי הגאולה עצמה, זה כבר משיח בן דוד, יש את זה בכלל ישראל ויש את זה בפרטיות. חייב להיות תקופה בין הפקידה לשכירה חייב להיות תקופה של חושך התקופה הזאת היא תקופה קשה מדוע? שיש חושך אז, אז הוא חוזר אלינו עם כל הפיתויים זורק בנו את כל החיצים שלו פתאום אדם זה לפני כמה זמן אמר לי מישהו צעיר שפתאום הוא מתבלבל בעבר שלו אמרתי לו <laughs> אתה עוד צעיר אתה, אתה בכלל מדבר שלא תתבלבל היום בחור צעיר שיגיד שהוא מבקש שלא להתבלבל בכלל אז זה טוב שהוא מבקש את זה, אבל צריך לבקש את זה, להגיד אני חוצפן שאני מבקש את זה. בדור שלנו זה חוצפה לבקש, לו, שלא יהיה בלבולים. <laughs> למה <laughs> אנחנו <אך> רואים את זה? בגלל <laughs> שאליי, יש לי ידיד מאוד טוב, ברוך השם, יהודי מבוגר, 35 שנה בערך, חוזר בתשובה, היום הוא בן 65, אפילו אולי קצת יותר, סיפר לי לפני שלוש או ארבע שנים, הוא אומר לי, תגיד, עד כמה הרשות של היצרה? אמרתי לו תראה אני באמת לא יודע אני לא חוקר את זה אני מפחד לחקור את זה אמרתי לו לא נכנסה אליי הוא אומר לי תראה אני בן 60 פלוס החוצפן הזה מוריד לי יום אחד שכחתי וזה יהודי שלומד תורה מתבודד השם באמת עובד השם גדול אומר החוצפן הזה מוריד לי תמונה לתוך הראש מגיל 18, עשרה מה תגיד על זה לא צריך להוריד לו את הראש איזה חוצפה זאתי יהודי זקן לבן שנים כבר לא רוצה אותך תעזוב אותו תלאב לצעירים, מה אתה רוצה? לא, לא, בדור הזה, הוא גם מהזקנים הוא לא מתייאש. <laughs> הוא לא עוזב אף אחד, היצירה. אז זה, בזמן הזה, בין הפקידה לסחירה. בין הפקידה לסחירה, יש את הזמן של החושך. צריך לדעת, לדעת. לדעת לא להתבלבל. זה מאוד מבלבל, מאוד קשה. הוא זורק בך חיצים, פתאום אדם, אדם יושב בישיבה, יושב בישיבה. והוא חולם על איזה פסטיבל בארגנטינה או בברזיל פתאום, הוא אומר מה עכשיו זה, תוך כדי לימוד גמרא הוא חושב עכשיו איזה מחשבות. צריך להבין זהו, זה העבודה, זה המציאות. אין פה טעות, אתה לא אשם בשום דבר, אתה צריך להבין זה הדרך, הדרך היא שהוא זורק בך את החיצים, הוא זורק בך את החיצים שלו. אז הרמח"ל כותב בספר מאמר הגאולה, שפה בדרך הזאת צריך סבלנות. הזמן הזה צריך את הסבלנות באמת עוד מעט בעזרת השם אצל האדם הפרטי יכול להיות שבחינת הגאולה הפרטית שלו יכולה להיות לפני הגאולה הכללית יש צדיקים שזכו לגאולה הפרטית שלהם זה נקרא שבחינת משה אר בן דוד הפרטי שלהם התגלה להם והם כבר הם בעצמם בבחינת הגאולה אבל צריך לדעת שצריך סבלנות עד שזה יקרה זה יקרה ודאי זאת אומרת קץ שם לחושך הקב"ה לא נתן באמת ליצר הרע למרות שהוא כן טוען את זה שהוא קיבל כוח נצחי הוא חושב שהוא קיבל כוח נצחי הוא לא יודע שהולכים לשחוט אותו עוד מעט מה? זה נכון אז הזמן הזה מצד אחד צריך לעשות את העצות שרבנו מגלה לנו להשתדל בכל כוחותינו לדחות אותו זה בחינת סור מרע ועשה טוב אנחנו מוסרים את הנפש לא להתפתות לו אבל איפה שאדם רואה לא הצלחתי לא להתבלבל לא הצלחתי נפלתי נכשלתי נחשכתי עבר עליי מה שעבר עליי השם אני לא רוצה את המקום הזה פה זה, פה זה כל הדרך הזאת שרבנו מדבר על רצונות אז תדע לך רבנו גילה לנו את זה רבנו גילה לנו תדע לך זה יביא אותך לכל הטוב שבעולם לא, שרבנו דיבר על רצונות הוא לא אמר לנו שאין לנו עניין של לעשות ולעבוד זה לא, רבנו אומר, מה שביכולתך לעשות, עשה. תעשה טוב, סור מרע, תילחם ביצרה שלך. אבל רבנו ידע שיהיה גזרות, יהיה תחומים שלמים, ששם לא נוכל, שם לא, לא נוכל להתגבר עליו. שם, במקומות האלה, בנקודות האלה, רבנו אמר, אל תתבלבל, אל תתייאש מהדבר הזה, תדע. אתה לא יכול כרגע במעשה. פה זה נכנס העניין של הרצונות שאנחנו לא יכולים לעשות במעשה אז הבן אומר לנו אז עכשיו זה העניין של הרצונות תתחזק תתחזק ברצונות תפעל ברצונות שלך כל הבחינה כל הנקודה הזאת היא לגלות את סדר הפקידה והחושך ואחר כך הסחירה זה הצדיק מגלה לנו ואומר לנו גם שזה הדבר החשוב ביותר הוא אומר לנו מה נעשה בתוך המציאות הזאת איך נתנהג איך נתמודד עם המציאות הזאת מדוע כי באמת גם אם אדם יש לו יראת שמיים ויש לו אמונה והוא מאמין השם אמת והתורה אמת אבל אם לא ידריכו אותנו קודם אמרנו שנתבלבל בדרך אבל באמת בדור שלנו הבלבול בדרך זה, זה מגיע עד מצב של סכנה מדוע? כי אדם שיש לו אמונה ויראת שמיים ורואה אני לא מצליח לעשות שום דבר עד שאני מזיז איזה יד, עובר עליי אין סוף תהפוכות וכל כך הרבה מה, היה, מה אם בלי הדעת הזאתי מה יכול לקרות? שלושה דברים יכולים לקרות. אז עם ישראל, אם לא היה לנו את ההערה הזאת, ואת העצה, אז היה בעצם עם ישראל היה מתחלק לשלוש כיתות, כמו שהיה על שפת הים, כמו שהיה על ים סוף. היו מתחלקים לשלוש כיתות. כיתה אחת של אנשים שיש להם יראת שמיים ואמונה חזקה, היו מחפשים בתל אביב איזה מגדל גבוה קופצים ואומרים לא רוצה להיות פה, <laughs> זה, אני לא מצליח בשום דבר, אני לא מצליח בשום דבר, מה יש לי לעשות? כל יום אני מקלקל, צריך לחזור, נחזיר את הפיקדון לשמיים, קופצים באיזה מגדל. יש כאלה שאין להם אומץ לעשות כאלה, לחשוב על כאלה דברים, היו מהעירת שמיים שלהם, היו פשוט משתבשים, היו נכנסים, היו מתחילים לקחת כדורי הרגעה, זה מתחיל, היו לוקחים כדורי הרגעה, אחר כך עוברים לזריק, לזריקות הרגעה. השלב הבא הולכים להתעשפז באברבנלה, הגדר של אברבנלה היו עושים אותה על כל גוש דל אם, אם לא היה לנו את הדעת הזאת, הכת הש, השלישית אתה באת, הייתה אולי לא יודע אם זה הכי טוב אבל אומרים תשמע לא אכפת לי כלום אני הולך להיות חילוני מה אכפת לי אני הולך עם סיבות שום דבר לא הולך לי אני לא מצליח בשום דבר חוזר אחורנית אז זה השלוש כיתות שהיה בעם ישראל לכן רבנו בא לעיר לנו בתוך המקום של כזה בלבול גדול בא להעיר לנו את הדרך, לתת לנו עצה מה נעשה במקום שאתה, שאנחנו כל כך מתבלבלים וזה יסוד, אחד היסודות הגדולים שרבנו לימד אותנו זה לא רק אבל זה אחד היסודות הגדולים שרבנו אמר במקום רבנו אומר לנו אני לא אומר לכם להתרפות, אני לא אומר לכם להיות עצלנים תעשו כל מה שאתם יכולים אם זה בסור מרע אם בעשה טוב אבל אתה מגיע למצבים שאתה לא יכול הוא אומר אל תתבלבל בזה אז אני אומר לך עכשיו את העצה במקום שאתה לא יכול במקום שאתה לא יכול העצה זה רצונות תדבר עם השם תגלה לו רצונות ורבנו הבטיח את זה אבל ברוך השם גם ראינו את זה הלכה למעשה אדם שהולך עם הנקודה הזאת יראה בעיניו ניסים פשוט הוא יראה ניסים מופלאים בדבר הזה אדם רוצה משהו משהו טוב הוא רוצה את זה הוא לא מצליח שנה טוב אחרי שנה הוא רוצה להתייאש אז פגש איזה חבר שיחת חברים להשקות אילנות החבר חיזק אותו אמר לו טוב מהחיזוק הזה קיבל כוח לעוד שנה עבר עוד שנה עוד פעם התייאש לא עוזר שום דבר אבל ככה עובר כל פעם שהוא כבר רוצה להתייאש בא אל איזה מישהו נותן לו איזה זריקת חיזוק עידוד מקבל עוד זמן אדם שיזכה ללכת בזה יום אחד אני אומר את זה מניסיון גם שלי אישי וגם של אחרים אדם יום אחד יקום בבוקר ויראה פתאום הוא במקום אחר לגמרי. הוא בעצמו לא יבין איך זה קרה. איך קרה הדבר הזה בכלל. אדם רצה נניח דוגמה להתגבר על מידת הכעס. הוא מבין כעס זה מידה לא טובה, הוא מרגיש כמה שזה מפיל אותו. הוא עשר שנים הולך כל יום אומר לקדוש ברוך הוא אני לא רוצה לכעוס. אני רוצה להיות סובלן, אני לא רוצה לכעוס. כל פעם שהוא אומר את זה ארבע ניסיונות חדשים מתגברים עליו. שלוש, אחד הוא מת, שלוש הוא נופל. זה בערך פחות או יותר היחס אצל הצדיקים, כמובן, לא אצלנו. אצלנו זה בדרך כלל, מעשר ניסיונות, תשע אנחנו לא עומדים בהם. ו אבל, אבל אדם לא התייאש, אז הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אבל אני רוצה. זה, אני אומר, גם רבנו הבטיח את זה, אבל אני אומר גם, ראינו את זה בניסיון, אדם יום אחד יקום בבוקר, הוא לא יבין בכלל איך אין לו מידת הכעס. פתאום אדם לא כועס, והוא לא יבין בכלל איך זה קרה הדבר הזה. ואז אומר רבי נתן, שכל השנים האלה שהלכת עם הרצונות אתה לא ראית את זה אבל הם, הם קידמו אותך אל המקום הזה שאתה תיפטר לגמרי ממידת הכעס כי הרצון התפילה הדיבור עם השם מוליך אותנו אפילו שלא רואים את זה בעיניים זה מוליך אותנו אז כל זה זה, זה, זה נקודה אחת רק בכל הדעת והתורה והדרך של הצדיק זה נקרא המים זה הנחל נובע מקור חוכמה זה רבנו אמר תיקחו דליים מהנחל מקור חוכמה ותתחילו להשקות אילנות זה לגלות אחד לשני, לדשמות ישראל, שאין שום ייאוש, הקדוש ברוך הוא כן איתנו, אבל מה, אני הכי גרוע בעולם? בסדר, אתה הכי גרוע בעולם. אז החידוש הוא, לא נתווכח איתו, כי יש אנשים שהם אומרים שהם הכי גרועים בעולם. אל תתווכח איתו שהוא לא הכי גרוע בעולם, כי זה לא, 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 לא תצא מהוויכוח הזה. רק תגלה לו סוד, שהקדוש ברוך הוא נמצא גם עם הכי גרוע בעולם. הקדוש ברוך הוא לא עוזב גם את הכי גרוע בעולם. באמת צריך לדעת, יהודי, צריך לדעת, יהודי אומר, אני לא מאמין. אני לא מאמין בשם, אני לא מאמין בתורה. הוא, הוא צריך גם לה, להבין למה, מה מסתתר בפנימיות של הדיבור שלו. זה כל מה שהוא אומר, אני לא מאמין, זה רק כיסוי. יהודי, אין כזה דבר שהוא לא מאמין. אנחנו מאמינים בני מאמינים. זה, מה, מה שאתה, אתה נולדת לפני 30 שנה, 25 שנה, איך אתה לא מאמין? אתה, אתה כבר שלושת אלפים שנה בן של עם שכולו רק אמונה. אתה יכול פתאום לא להאמין? אין, אין כזה מציאות בכלל. אתה, בכל אופן, אדם אומר, אני לא מאמין, אז צריך לדעת. למה הוא אומר שהוא לא מאמין? פשוט מאוד, זו סיבה מאוד פשוטה. יש פה עוגה, עוגת קצפת שבאה עכשיו מאוסטריה, מקונדוטוריה מיוחדת באוסטריה ועל העוגה הזאת כל מי שאכל אותה אמר עין לא ראתה זולתך אלוקים סלע. טעם כזה עוד לא היה, מבריאת העולם לא היה כזה טעם של עוגת קצפת. אין בעיה, מותר לאכול עוגת קצפת, לעוגה הזאת אין הכשר. עכשיו יהודי אומר אני רוצה לאכול את העוגה הזאת אבל אין לה הכשר, אין לה הכשר אז אני לא מאמין. אז כל מה שהוא לא מאמין זה רק הוא רוצה לאכול את העוגת קצפת זה לא שעכשיו הוא לא מאמין בקדוש ברוך הוא, הוא אומר שהוא לא מאמין כי הוא רוצה לאכול את העוגת קצפת, באמת יכול להיות שחמש דקות אחרי שהוא יאכל את העוגת קצפת הוא יחזור להאמין, זה ככה זה הולך בדרך כלל, יש לו פתאום נקודה שהוא לא מאמין לכמה דקות כי הוא רוצה את העוגת קצפת, זה, זה, הכל צריך לדעת, הכל זה הסוד של העוגת קצפת, יש לו איזה תאווה, לבן אדם יש איזה תאווה, היהודי יודע שהשם לא רוצה את התאווה הזאת, בהתחלה הוא יכול להשתדל להתמודד עם זה, אבל ברגע שהוא רואה שזה קצת קשה הוא אומר, אתה יודע מה? אני לא מאמין. זהו, זה הסוד של, האי, של לא מאמינים. אין כזה דבר. כל יהודי הוא מאמין. אבל יש, בזה יש עוד דבר. יש עוד דבר. שבן אדם יכול להגיע למצב שבן אדם אומר, אומר, הוא אמר כמה שנים הוא אמר אני לא מאמין ואכל כמה עוגות קצפת. עכשיו, בזה שהוא אכל את העוגות קצפת הוא יכול להגיע למסקנה שהקדוש ברוך הוא לא רוצה אותו. יש הרבה אנשים אומרים אני לא מאמין בקדוש ברוך הוא ואתם יודעים למה הוא אומר את זה? כי בפנימיות הלב שלו, הוא כבר אומר, הקדוש ברוך הוא כבר לא רוצה אותי, דחה אותי, אכלתי יותר מדי עוגות שאין להם הכשר, זה כזה יהודי ודאי הקדוש ברוך הוא לא רוצה, והוא דוחר, הקדוש ברוך הוא, עכשיו הוא, קשה לו לעבור עכשיו, מה אני עושה עם הקדוש ברוך הוא? איך אני מסתדר איתו? הוא שונא אותי, הוא מואס בי, הוא לא רוצה אותי, הוא מצטער שהוא ברא אותי בכלל. מה הבן אדם מסתדר עם כזה מציאות? הוא אומר, אני לא מאמין בקדוש ברוך הוא. כדי להסתדר עם הפנימיות של הנפש שלו. היה מעשה, סיפרנו את זה לפני כמה חודשים, יש לי איזה ידיד שהוא טיפוס ככה מאוד מאוד גבורות, מאוד אנרגטי, אין לו, זה היפראקטיבי כזה, הוא כבר מבוגר אבל עדיין סובל עם היפראקטיביות, אז הוא סיפר לי, הוא בא וסיפר לי, זה היה לפני שנה וחצי, שמגיע אליו איזה חבר שלו מהעבר שלו מארצות הברית. אמרתי לו יופי ברוך השם הם הגיע לארץ הם בוגרו בארץ הוא אומר לי כן אני באמת שמח לראות אותו הוא אומר אבל הבעיה עם היהודי הזה שאם אני מדבר איתו דיבור הכי קטן של תורה דיבור הכי קטן של אמונה הוא מיד קם והולך הוא לא בן אדם שלא מסוגל לסבול את הדיבור אפילו הכי הכי קטן הוא אומר הייתי מבקש ממנו כסף הוא היה נותן לי הייתי אומר לו תן לי צדקה או שתן לי שאני אתן צדקה בשבילך הוא אומר צדקה לא נותן אם זה לצדקה אני לא נותן כל דבר שבקדושה פשוט יורד עליו מסכים של התנגדות באמת מסכן הוא גדל במקום מאוד מאוד קשה מבחינה רוחנית מאוד מאוד קשה והיה בא... באותו תקופה שהוא הגיע היה בארצות הברית אחד המקומות שמוגדרים בכדור הארץ אגן עדן של הגיהנום, ככה זה מוכר, מוגדר המקום שלו הוא מנהל שם כמה מועדני, מועדני לילה והוא מכפר עוון מה שיש לו וכן הלאה, אז הוא נמצא במקום כזה. טוב, הוא הגיע, אז הידיד שלי אמר לי, תגיד, מה אני אדבר איתו? אמרתי לו, אני יודע מה אתה תדבר איתו? מה, יש לי רוח הקודש? להגיד לך מה לדבר איתו? אבל אני אגיד לך, לפני שהוא מגיע, תגיד לי תיקון הכללי, תעשה חמש דקות התבודדות, תגיד לי, עכשיו השם תעזור לי, אני יודע מה לדבר עם הבן אדם הזה. אבל קיבל את העצה הזאת. היהודי הזה הגיע אליו, אומר, אחרי כמה דקות, בסדר, מה נשמע, זה, מקבלים עשר דקות, רבע שעה, כוס קפה וזה, יושבים. החבר שלי הוא היפר אקטיבי, הוא, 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 הוא חסר, הוא, יש לו בעיות של קשב וריכוז, הוא ישר זז וזה. אומר, אם לא מדברים על הקדוש ברוך הוא, לא מדברים על אמונה, לא יודע, אומרים איזה דבר תורה, מה אני שווה לדבר איתו? מה אני מדבר איתו על השטויות, על הדמיונות, מה, על המכונית שלו, מה אני מדבר איתו? אז הוא אומר, שהרגשתי אחרי רבע שעה, שזהו, שילך, מה אני אומר, מדבר... אבל לא היה לו לא נעים. אז אמרתי את הנקודה מאוד יפה, אומר, זזתי את הראש לכמה שניות הצידה, אמרתי לקדוש ברוך הוא, תראה, מה לדבר עם היהודי הזה, אני לא יודע. אבל אתה ודאי יודע מה לדבר איתו. תן לי אתה את הדעת, מה? תן לי את העצה, מה לדבר איתו. הוא אומר, אני מסתובב אליו, אני מסתובב אל היהודי הזה, ואני אומר לו, אתה יודע שהקדוש ברוך הוא אוהב אותך? הוא אומר, אבל תבין, אני בכלל לא התכוונתי להגיד את זה. הוא אומר, זה פשוט זה, פשוט ידע. הוא אומר, מה אומר לו אותו אחד? הוא אומר לו, זה לא יכול להיות שהוא אותי. שימו לב עכשיו בתשובה איזה נקודה עמוקה. הוא, הוא אמר משהו שהוא לא מאמין בקדוש ברוך הוא שימו לב שהוא אמר פה משהו אחר לגמרי לא יכול להיות שהוא אוהב אותי זאת אומרת בתוך התשובה הזאת יש אמונה מאוד גדולה יש בעיה של היום זה נקרא בעיה של יחסים היחסים לא טובים בינינו לא <אז laughs> שהוא לא קיים <laughs> יש פה יחסים לא טובים אבל החבר שלי הוא מאוד גבורות ועקשן הוא אומר לו, אז, הוא אמר לו לא יכול להיות שהוא אוהב אותי הוא אומר לו הוא במאה אחוז אוהב אותך אני אומר לך בוודאי הוא אוהב אותך הוא אומר תגיד ככה הוא אומר לו תגיד, איך יכול להיות שאוהב אותי? אתה יודע איפה אני חי. אתה יודע, אני חי עם גויות, הוא גם לא נשוי, והוא יכול מחפר אבון. איך יכול להיות שאוהב אחד כזה. הוא אומר, החבר שלי אומר לו, אדרבה, בגלל זה הוא יותר אוהב אותך. <laughs> אז הוא אומר, <laughs> מה זה? <laughs> עולם הפוך ראיתי? מה זה הדבר הזה? <laughs> החבר, <laughs> הידיד שלי התחיל לספר לו, התחיל ללמוד איתו, בעל פה, לא פתח לו ספר, עץ חיים, קבלה. הוא <laughs> אומר, <laughs> יש נשמות משורש בריאתם, צריכים לרדת לבין הקליפות, לעשות בירורים של ניצוצות קדושה. מהמקומות הכי נמוכים ההוא ישב שמע בצמא כל מילה כל מילה ישב בצמא וכמש בצמאון ואומר לי עדיף שזה כזה רגיש יש לו הבחנה אומר לי כל רבע שעה הוא שואל אותי שאלה באופן כזה שאני אצטרך להגיד לו פעם נוספת שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו הוא, הוא מסובב כל פעם את השיחה שהוא יגיד לי שכאילו לא, לא יכול להיות שהוא אוהב אותי שקד... ואומר לידיד שלי אומר לי אני מרגיש הוא רוצה שאני אגיד לו את זה עוד פעם כן הקדוש ברוך הוא כן אוהב אותך שעתיים וחצי הם ישבו ודיברו זה היה יום חמישי ביום שני ליהודי הזה היה כרטיס חזרה לארצות הברית אומר הידיד שלי סיפר לי את זה למחרת הוא לו תראה אני לא יודע מה עשית אבל זרעים זרעת היהודי הזה דחה את הנסיעה בשלושה שבועות דחה את זה בשלושה שבועות במקום ביקור פעם אחת שהיה צריך לבוא הוא בא אליו עוד שלוש או ארבע פעמים והידיד שלי אומר לי אני מרגיש שהוא כל פעם בא אליי כל פעם הוא ככה אומר אפשר לבוא לזה אפשר לבוא לזה הוא בא אליי רק שאני אגיד לו הקדוש ברוך הוא חוהב אותך זה כל מה שהוא עשה לי ישועה כל פעם אני אגש אליו לנושא הזה ודבר, ואני רב איתו מתבקר עקשן הנקודה הזאת, <אח> אחרי <אח> שלושה שבועות היהודי הזה נוסע הביתה עכשיו דיברנו דיברתי עם הידיד שלי הוא אמר לי תראה מה ליצור איתו קשר להיות איתו בקשר אמרתי לו תראה אתה זרת הזרעים עכשיו בוא נראה עכשיו בוא נראה מה הקדוש ברוך הוא, איך הקדוש ברוך הוא מגדל את האילנות. אתה השקית אילן, האדם יהודי זה אילן, השקית אותו. בוא נראה לאיזה כיוון יגדל האילן הזה. לפני שבעה או שמונה חודשים, פתאום הוא נחת בארץ. שימו לב, נחת בארץ, עשה עלייה. עזב את כל מה שהוא עשה שם, עשה עלייה, הוא חוזר בתשובה, היהודי הזה. היהודי הזה חוזר בתשובה. היה כבר אצל צדיקים, וברוך השם, התחזק, וכן הלאה. זה, מה, שימו לב מה היה פה. ما, איזה, איזה נקודה הייתה פה, להבין בעצם, באמת הידיד שלי לא הבין את זה, רק משמיים, בגלל שהוא התפלל אז נתנו לו את הדעת הזאת, להבין את המקום שלו, זה יש לו בעיה, ליהודי הזה יש בעיה בעצם של תקשורת עם הקדוש ברוך הוא, היה לו ברור השם, היה לו בעיה של יחסים עם הקדוש ברוך הוא, הוא היה בטוח שהקדוש ברוך הוא שונא אותו לא יכול לסבול אותו כל החיים שלו כך וכך א', ב', ג', ד', איפה שהוא נמצא ובאמת הוא בכלל לא אשם תינוק שנשבע גמור היהודי הזה רק שמשמיים הוא זכה זיכו אותו להגיד את הנקודת האמת מיד הנשמה היהודית מתעוררת זה הבחינה הזאתי שהעצה הנוספת שרבנו מגלה לנו את הנקודה הזאת ל, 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 לדעת זה גם על עצמנו וגם כשאנחנו מסתכלים על אחרים אתה רואה בן אדם, אתה אומר הבן אדם הזה אפיקורס, כופר, ערב רב, יש היום הרבה כינויים. אולי אתה צודק, אני לא יודע. אבל בוא נסתכל על עוד צד. תשמע, הוא יהודי. הוא יהודי, יש לו נשמה יהודית. יש לו נשמה יהודית. אם נזכה לראות את הנקודה הטובה, הרבנו אומר בלקותים מרן, נזכה לראות את הנקודה הטובה שבו, רק מההסתכלות הזאת, רק מהידיעה הזאת, אתה לא יודע מה היה איתו. מישהו היה מאמין, היהודי הזה, שבאותו שיחה, באותו שיחה, זה מדויק מאוד מה שאני אומר, באותו שיחה היו לו שניים או בין שניים לארבעה מועדוני לילה מהגדולים במאה מביט שהוא ניהל אותם והכל הגויים וגויות שם במועדונים האלה. היה, מי שהיה מאמין מדיבור אחד הנשמה היהודית מקבלת כזה אור, בשנייה אחת הופכת את הכל, ברגע אחד הכל מתהפך. אז זה גם כלול ברקודה הזאת להשקות אילנות, להשקות אילנות זה להאיר את נשמות ישראל, זה להאיר את נשמות ישראל וצריך לדעת, העיקר זה היום לאט לאט אנחנו נראה כל המעיינות, כל ההשפעות הולכות ונסגרות ונשאר יותר ויותר בעולם נחל נובע מקור חוכמה. זה המעיין שיישאר בעולם, זה סדר, זה סדר ההנהגה. זה מה שכתוב, כתוב בספרים הקדושים שהעשר מכות שהיו במצרים, המכה האחרונה שהיא הגאולה זה מכת בכורות. מסביר רבי צדוק הכהן מלובלין מה, מה הרוחניות הפנימיות של מכת בכורות מה היא פעלה אומר הבכורות בכל משפחה ובחברה הבכורות יש להם תפקיד הם צינורות של שפע יש בזה סוד בתורת הסוד זה כתוב שכל בכור הוא בחינת צינור של שפע אומר רבי צדוק המכת בכורות מה היא הייתה מה הפנימיות שלה שסגרה את כל צינורות השפע שיש בעולם ואז במצרים סגרה את כל צינורות השפע לא היה חיות, לא היה מקום לקבל חיות משום מקום. ברגע שאין חיות לקבל משום מקום, מיד האדם הולך לחפש איזה צינור פתוח. איזה, איזה, מה, איזה, מה, מה, מה כן, מאיפה אני כן יכול לחיות? כל עוד יש כמה צינורות, יש אמונה, יש צדיק, יש נחל נובע מכל חוכמה. זה בסדר, זה נחמד, זה מעניין, יש שיחות פה של רבי נחמן, זה דווקא מעניין. אבל יש פה, גם אה, בתיאטרון, בסרט, בהצגה, בפסטיבל, גם כן יש חיות. בסדר בוא נחלק את זה לשתיים, איפה כתוב שלא לחלק את זה לשתיים? כשאדם הולך אז הוא חצוי, אז הוא מקבל פה חיות קצת, פה קצת כבוד, קצת ממון, קצת אהבה ידועה, הוא מקבל את זה. מה עושה הקדוש ברוך הוא? שלבי הגאולה, סוגר את הצינורות, זה נקרא סוד של מכת בכורות, סוגר את הצינורות של השפע, ואז בן אדם באופן טבעי הולך לחפש את הצינור של מאיפה נקבל חיות. פה אנחנו חייבים להתחבר עם משהו שנותן לנו חיות, כל אחד יש לו את הדרכים שלו. הקדוש ברוך הוא הולך וסוגר, זה המכת בחורות, זה הסוד, הפנימיות, מה שקורה היום בעולם. למה העולם משתולל? אז רבנו ארי כותב את זה. למה העולם משתולל כולל הגויים? כי מתחלף כל הצינורות של השפע. נסגרים צינורות של שפע, ברגע שנסגרים הצינורות של שפע, העולם כולל הגויים, הגויים יותר מאיתנו הם משתוללים. כל עכשיו מה שאנחנו רואים, דש, מלחמות, זה רוצה לעשות מדינה מוסלמית מהודו ועד כוש וזה רוצה לעשות סדר עולמי חדש זה מבטיח לנו שיבוא איזה כוכב יחריב את כדור הארץ כל זה זה בהלת הנפש שהם לא כל כך מודעים לה חלק קצת כן ולא לגמרי לא מודעים כי הם יהיו לו חזילה מזלי חזילה נסגרים צינורות למעלה צינורות של שפע שהעולם היה רגיל אליו נסגרים האנשים עוד לא יודעים מאיפה לקבל את הצינור, את החיות, נבהלים מזה. אומר רבנו הרי הקדוש זה סוד המלחמות בעולם. אז המלחמות שפתאום מתעוררות מלחמות, בלי, לכאורה, בלי סיבה הגיונית. מה אתה רוצה, איזה משוגע בצפון קוריאה רוצה לזרוק טילים על ארה״ב? יש לך מדינה, תקים את המדינה, מה אתה הולך לזרוק טילים על מה אכפת לך מארה״ב בכלל? מה עכשיו הם מפריעים לך? וככה זה, כל השיגונות האלה בעולם, זה הכל בא מהפחדים האלה. נסגרים צינורות השפע, אצל הגויים זה בירור אחד, אצלנו זה בירור אחר, אצלנו אנחנו גם מרגישים את זה, אבל יהודי באופן טבעי, בטבעיות, יהודי ככל שנסגר לו החיות והשפע, הטבע שלנו לאן מושך אותנו? לברוח אל הקדוש ברוך הוא. יש מה, שאל, נושא מעניין, נידון מעניין בגמרא, הגמרא אומרת שהלכתית יש הבדל בין חיות יבשה לבין חיות ים. יש הבדל הלכתי ידוע חיה חיה טהורה ביבשה צריך לשחוט אותה דג או חיית ים לא צריך לשחוט אותה מותרת לאכול כפי שהיא אין דין של שחיטה אותו דבר גם יש עניין של טומאת נבלה על חיית יבשה יש דין של טומאת נבלה על חיית ים אין דין של טומאה חיות ים טהורות הן לא מטמאות ושלא צריך לשחוט אותן והן לא מטמאות הגמרא שואלת שאלה מעניינת היא אומרת יש חיה שחיה במים היא כל הזמן חיה במים זה נקרא כלב מים כלב ים כלב ים הוא כל הזמן חי במים. שואלת הגמרא במסכת בחורו, חולין, שואלת הגמרא מה הדין של הכלב ים? האם זה חיית יבשה או חיית מים? אומרת הגמרא חיית יבשה, יש לה דין של חיית יבשה. שואלת למה? הרי הוא כל החיים שלו מדי פעם בפעם הולך קצת משתזף בשמש אבל הוא חי במים, הבית שלו במים, אוכל במים, חי במים. למה אתה, למה אתה קורא לו חיית יבשה? אומרת הגמרא תירוץ נפלא מאוד על זה. אומרת שהכלב ים נמצא במצב של מצוקה הוא בורח אל היבשה. אז אומרת הגמרא ככה כל נברא בטבעו בורח לשורש שלו בשעת מצוקה. שיש מצוקה אדם בורח לשורש שלו. גויים לא יודעים לאן לברוח. הם לא יודעים לאן לברוח. יהודי כן יודע לאן לברוח. באינסטינקט שלנו כמו הכלא בים בורח ליבשה אנחנו בורחים לקדוש ברוך הוא. עכשיו אנחנו רצים אליו. זה הסוד עכשיו של ההנהגה שהקדוש ברוך הוא סוגר. סוגרת צינורות ואנחנו מרגישים בפנים מצוקה, ישר מתחילים, לה, לכן רצים לקדוש ברוך הוא. גם אלה שעדיין נלחמים בתורה, הוא אומר, יש אדם, אנשים, זה כבר פחות לאט לאט, זה הולך ומתמעט. אז או שהם מסתבכים, אתם יודעים למה הבן אדם אומר שהוא נלחם בתורה? כי הוא אומר, הקדוש ברוך הוא לא רוצה אותי. לא שלא מאמין בקדוש ברוך הוא, מה שאמרנו קודם, הוא חושב שהקדוש ברוך הוא לא רוצה אותו. אז, אז הוא אומר, אז אין את הקדוש ברוך הוא נלחם. אבל לאט לאט, כל התהליך יהיה כל התהליך זה הבחינה של הסוד של הכלב ים, יהודי בורח, אה, לפני אה, סיפור ישן היה בערך יותר מ-35 שנה, 40 שנה בעצם, לא סליחה קצת מבולבל כבר יותר מ-40 שנה, היה לי איזה ידיד והיה לי, לי ויכוחים איתו, והוא אמר התורה זה לא אמת, אין כלום, אה, ואמרתי לו טוב אז מה, איך היה שולם? הייתי אומר איך יש עולם אז אמר לי זה קרה מדע בדיוני המפץ הגדול פיצוץ אה. אמרתי לבדל הלב שלנו נברא במפץ הגדול הרגשות המוח שלנו נברא במפץ הגדול תיאוריה מאוד מעניינת המפץ הגדול זה ממש פלא כוכבים התפוצצו ונברא בן אדם אז הוא אומר לי כן ככה, לי, ככה נברא אדם אחר כך אמר לי אנחנו באנו מהקוף אתם יודעים למה אומרים ש... למה אותו תיאוריה מדעית שבאנו מהקוף זה שהמציא את התיאוריה הזאת לא לומד מדרש רבה זה הבעיה שלו אם באוניברסיטה שהוא היה לומד הפרופסור הזה היה שם שיעורים במדרש רבה הוא היה יודע בדיוק הפוך הקוף מה באדם לא האדם בא מהקוף כתוב דור ההפלגה כאילו זה ברוך הוא הניש אותם בכמה עונשים אחד מהם עשה בני אדם לקופים לכן הקוף דומה לבן אדם כי הוא בא באמת הקוף בא מהבן אדם זה עונש של, של דור ההפלגה אז, אז אותו אחד היה מתווכח איתי בתיאוריות האלה, היה כזה חכם בתיאוריות האלה, טועה לי ככה, טועה לי ככה, טוב, יום אחד הלך למילואים, הידיד שלי הלך למילואים, והיה, נכנסו לדרום לבנון, בקעת לבנון, היה להם שם מערב RPG, נפצע בנגמ"ש. שמעתי שהוא נפצע, אחרי כמה ימים הלכתי לבקר אותו בבית חולים. זה היה בתל השומר, באתי לבית חולים, כשהגעתי אליו הוא אמר לי, תשמע, אני רוצה לספר לך משהו. אומר, אתה יודע שהארפי ג'י נכנס לתוך הנגמש, אז קודם כל הוא עושה שם חום מאוד גבוה, הוא שורף, זו הטכניקה שלו, לשרוף. הוא אומר, פתאום אני מרגיש את הרגליים שלי, כל החלק, הגוף הטחון שלי מתחיל להישרף. הוא אומר, אני רוצה להגיד לך משהו, אתה יודע, באותו רגע התחלתי לצעוק. הוא אומר, לא צעקתי לרמטכ"ל, לא למפקד שלי, לא לאבא שלי, לא לאימא שלי, צעקתי, השם תציל אותי. זה הסוד. זה הסוד של הכלב ים, התכונה. התכונה הזאתי, כל נברא בורח לשורש שלו בשעת מצוקה. זה, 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 זה בעומק הדבר. לכן, הקדוש ברוך הוא באמת מאוד מרחם עלינו. מה רחמים? שהחושך הולך בהדרגתיות. כי אם היה בא יותר בחריפות, היינו, היינו במצוקות נפש נוראיות. הוא נותן לנו את הזמן להתרגל איך שהוא משנה את הצינורות. יש שינוי בצינורות, הוא נותן לנו את הזמן הזה להפנים את זה בתוכנו לכל עם ישראל. זה עוד מעט הולך ומתגבר, אמרנו את זה כמה פעמים, תמיד אומרים לי, אתה אומר לשון הרע, אתה אומר בדיחות, אתה צוחק על הממשלה, אני לא צוחק על הממשלה, זה לא נכון. אני אומר דבר מאוד רציני, אפילו אם אתם לא מאמינים, פשוט נחכה ונראה. עוד מעט, ביבי נתניהו... שואל אחד מהשרים אתה יודע אתה מכיר פה איזו ישיבה של ברסלב הכי קרובה לבניין הממשלה? הוא יגיד כן יש פה חוט של חסד של הרב שלום הרוש. הוא אומר תגיד לו שישלח לפה במהירות איזה אברך שילמד, שילמד איתנו כל יום ישיבת ממשלה שבע דקות משיבת נפש. בלי משיבת נפש נתניהו לא יוכל להתחיל לעשות זה לא יוכל להתחיל לעשות ישיבת ממשלה. למה הוא יבוא היה איזה בוקר אחד הוא יבוא הוא יגיד השרים מחכים נו תגיד ביבי תתחיל את הישיבת ממשלה אגיד להם, שמע, אני עובר עליי כאלה צמצומים, אני לא יודע מה עובר עליי, <laughs> אני בחושך גדול. אולי אה... ליברמן, אולי אתה, אתה תתחיל? <laughs> לא, לא, רק אל תבקש שיהיה לי את זה. אני אומר לך, אני לא יודע, כל המוחים יסתלקו לי, אני לא יכול לחשוב, אני לא מבין מה... כל אחד יעבור כאלה צמצומים. <laughs> עד שנתניהו יבין. אז יש לו נכדים ברסלבים, <laughs> לנתניהו. <laughs> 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 כן. <laughs> לא, כן, <laughs> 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 אני יודע, אבל הוא כבר התקדם מאז. זה התקדם. וכל פעם הוא אמר, הם אמרו לו, הם אומרים לו, ביבי, סבא, אם אתה במצוקה, כדאי לך להתחזק במשיבת הנפש, איזה ספר מחזק זה, אתה צריך לשמוע איזה דיבור של רבינו עובר עליך, סבא, אל תתייעץ במה שעובר עליך. עכשיו הוא, לא, עכשיו הוא עוד לא שומע, עכשיו הוא עוד לא שומע, קצת יש לו פרסומת כבוד, אז הוא עוד מתפתה לפרסומת ולכבוד. עוד מעט ייסגר הצינור, ביבי אישית מרים טלפון לרב שלום ארוש, רבי שלום אתה חייב לשלוח לפה אחד, אני לא מבקש ממך, אני יודע, אתה עסוק מאוד, אבל תשלח את אחד האברכים שלך, שישב פה כמה דקות, יחזק אותנו במשיבת נפש. יבוא, יגיד להם אין שום ייאוש בעולם כלל, הקדוש ברוך הוא לא עוזב אתכם, אתם ממשלת ישראל, זכיתם, תנהיגו טוב, תחזרו בתשובה, תחזרו, <laughs> ככה זה יהיה. עכשיו צוחקים, אל תראה, בוא נחיה ונראה, נראה עוד, עוד כמה זמן מה יקרה, על <laughs> הדבר הזה. <laughs> אז זה, זה מה שהבן אומר, צריך להשקות אילנות. אחר כך נפטר החכם, זה היה הבחינה של ההסתלקות, והשאיר את הבנים, את התלמידים, והיה לו בן אחד שלא יכול ללכת. קצת נתחיל לנגוע בנקודה הזאת, מה, מה זה העניין הזה, מה השורש העמוק שהבן אינו יכול ללכת. מה, מה זה, הכוונה, מה זה מרמז. נתחיל את הנושא הזה, כי זה למעשה עיקר הסיפור. עיקר הסיפור זה הנקודה הזאת, אותו הבן, החיגר, שאינו יכול ללכת. הכוונה על מה, מה מרמזים הדברים על מה זה מרמז מובא הרבה הרבה מאוד בספרים הקדושים שעבודת האדם בכללות בכלליות מתחלקת לשתי בחינות המציאות שלנו בעולם הזה מתחלק לשתי בחינות אחד זה נקרא רוחני ואחד זה נקרא ארצי פירוש הדבר שלפעמים אנחנו נמצאים באיזושהי בחינה של התעלות רוחנית כגון אדם יושב עכשיו באיזה סוגיה או באיזה לימוד וזה מאוד מהיר לו הלימוד באמת גמרא ליקוטי מוהר"ן קבלה, לא משנה כל אחד לפי בחינתו עכשיו נמצא בתוך איזשהו עניין רוחני כשאדם נמצא בתוך העניין הרוחני ככל שהוא זוכר יותר להיות שקוע בתוך הדבר הזה אז העולם הזה מתבטל באותו רגע לא מרגישים בכלל את מציאות העולם לפעמים אדם זה יכול להיות בתפילה באיזו התבודדות שאדם מתעורר הלב שלו מתעורר ברגע שהלב שלו מתעורר הוא שוכח בכלל את העולם זה בדרך כלל או בתורה או בתפילה כשאדם זוכה לקבל הערה אין עולם באותו זמן זה כל כך רוחני כל כך עוצמתי לפעמים זה לא עד כדי כך אבל עכשיו זה זמנים שאנחנו נמצאים במציאות רוחנית נמצאים רוחנית כמובן מי שטעם את ה... זה נקרא יין הונגרי, מי שטעם את זה, כל אחד רוצה את זה, כי זה שמחה, זה העושר, זה התענוג הכי גדול של האדם, של הנפש של האדם, זה שאדם זוכה למציאות הזאת, להיות במציאות הזאת. כל מי שטעם את זה פעם אחת, מוכן לתת את כל ההון שבעולם, רק תשאיר אותי במקום הזה, אל תוריד אותי מהמקום הזה. אבל הקדוש ברוך הוא באמת ברא את העולם בשני רובדים מבחינה מהבחינה הזאת. נכון שיש את המציאות הזאת ואנחנו צריכים לעסוק בזה אבל בד בבד צריך לדעת שיש זמנים שאנחנו צריכים לרדת למציאות של ארציות הרצי, של, של העולם הזה להתעסק בעולם הזה להיאבק להתמודד קשיים וכן הלאה לדוגמה אדם התורה מצווה עלינו המצווה הראשונה של, של התורה זה פרור והוא מילאו את הארץ זה להתחתן זה להקים בית זה, זה להביא ילדים ולגדל אותם ברגע שאדם רק נכנס לכלוך המציאות הזאת זה מיד מושם מיד מכריח אותו להיות הרבה חלק לא מבוטל מהזמן עכשיו לדאוג לעניינים ארציים לגמרי צריך להביא פרנסה הביתה צריך שלום בית לדעת איך להתנהג עם האישה חינוך ילדים ויש סוגיות עמוקות בבית יש לפעמים סוגיות מאוד עמוקות פעם, לפני שנים, היה לנו סוגיה בבית. אני באתי עם איזה שיעור בלקוטי מוהר"ן, התבודדות, הייתי, הרגשתי, ממש, יש לי כנפיים ואני פורח באוויר. באתי הביתה, אז ברוך השם, היה לנו תינוקות, אשתי, אותי סוגיה כל כך קשה, חמורה ביותר, סוגיה מאוד מאוד חמורה. זה נקרא סוגיית הטיטולים. מה זה סוגיית הטיטולים? זה, יש כמה איכויות בטיטולים. יש טיטולים... איכותיים מאוד זה עם כושר ספיגה מאוד גבוה הם יכולים להיות על התינוק יותר שעות זה מעלה מאוד גדולה הבעיה שהם יותר יקרים אז עכשיו תעשה חשבון ומה כדאי לקלוט טיטולים איכותיים יקרים או טיטולים יותר פשוטים אבל יותר זולים תעשה חשבון לפי כמה פר שעה <laughs> כמה אתה משלב על כל שעה של, של טיטול עכשיו יש כמה סוגים אני יום אחד באתי עם קלפיים כולי בעננים ברוחניות גבוהה ואשתי עכשיו הייתה בהתלבטות כל כך חזקה על הדבר הזה אמרתי אתה חייב עכשיו לשמוע בסדר אני חייב אז אני שומע ומכניסה אותי לתוך הסוגיה של הטיטולים אמרתי באותו רגע רציתי להגיד לה איך את בכלל מדברת איתי על הדברים האלה מה זה שייך את יודעת איפה אני נמצא עכשיו בכלל את יודעת באיזה עולמות רוחנים אני מורידה אותי לסוגיית הטיטולים העגבניות יש גם סוגיה בעגבניות יש עגבניות טובות ויש פחות טובות אבל, אבל זה עולה יותר יקר אז איך מה עושים או לפעמים זה חנות יותר רחוקה העולם הזה זה סוגיות זה קשיים אז באמת הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו את שתי, את שתי העבודות האלה אין להיות את הזמן שצריך להיות ברוחניות להיות ברוחניות ואין את הזמן של להיות בארציות זה להיות בארציות ואז אנחנו יורדים אז אנחנו יורדים לתוך הקשיים בהתמודדויות של העולם הזה שם מתגבר היצר הרע לאדם, בכל מיני פיתויים או לפעמים כעסים, או לפעמים סתם לחצים, כל מה שעובר. העולם הזה הוא קשה, הוא צריך המון בירור, המון בירור שלי, של העולם הזה. אז הוא באמת, מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, התורה אמרה אותנו בכלליות, אין שנעסוק בעניינים הרוחניים, נלמד, נבין, נדבק בזה, אבל בד בבד צריך לדעת, גם צריך לדעת איך לרדת לתוך העולם, לארציות. כי אם הקדוש ברוך הוא לא היה רוצה מאיתנו את העבודה הזאת, אין לו שום בעיה. הוא היה עושה אותנו מלאכים, היה עושה אותנו מלאכים אין להם את העבודה הזאת. מלאכים הם רק עבודה רוחנית, זה ההבדל בין בני אדם למלאכים, ההבדל זה שלנו יש את העבודה הזאתי לרד, לרדת לארציות, ובאמת צריך לדעת רק נשמה יהודית מסוגלת לעשות את הבירור הזה, זה, נשמות הגויים ודאי לא יכולים לעשות את הבירור הזה, גם לא תובעים את זה מהם, לא, לא דורשים את זה מהם, אצלם זה עניין אחר לגמרי, אבל באמת אפילו מלאכים אנחנו לא מכירים את כל המלאכים אבל יש מלאכים שהרבה מאוד רוב המלאכים אם לא כולם שבכלל לא יכולים לעשות את העבודה הזאת. כתוב שהיו הזוהר הקדוש מספר על שני המלאכים שקטרגו על האדם תראה, תראה איך הם מתנהגים תראה, תראה מה עובר על המלאכים עזה ועזהאל הקדוש ברוך הוא אמר להם אתם יודעים מה להעביר ביקורת מלמעלה זה לא חוכמה תרדו למטה תחזרו תגידו לי מה קורה שם. אומר הזוהר הקדוש איך שהרגליים שלהם נחתו בכדור הארץ, מה אתם יודעים מה הדבר הראשון שהם עשו? הלכו ותבעו בחורה לדבר עבירה. נא... ישה... בחורה בשם נעמה, כתוב שהייתה מאוד יפה, הם נחתו פה, ישר הלכו לזה. הלכו כבר לדבר עבירה. אז היא אמרה להם, הייתה צדיקה, למרות שיש בזה מחלוקת בין המדרש לבין הזוהר. אבל לפי המדרש, אז היא אמרה להם, היא לא רצתה, הייתה צדיקה. אז אומר המדרש, היא ראתה, היא הבינה שהם מלאכים, היא ראתה, אז הם ידעו, זה היה דורות שידעו. היא אמרה אתם רוצים שאני אשמע לכם? היא ראתה שהיא לא יכולה להתחמק. אמרה להם, אתם יודעים מה? אני מוכנה, אבל בתנאי אחד. תלמדו אותי איך עפים. ראיתי שאתם עפים. תלמדו אותי איך לעוף. אמרו לה, אין שום בעיה, אני אלמד אותך לעוף, העיקר שתשמעי לנו. כבר לא אכפת להם שום דבר. לימדו אותה לעוף, עף על הקדוש ברוך הוא. ככה עבר המדרש. עף על הקדוש ברוך הוא. תראה מה, שלחת שני מלאכים, תראה מה קורה פה. תציל אותי מהם. הפך אותה להיות מלאך. ככה אומר מה? <אח> <אח> כן, הזוהר אומר דעה אחרת. זה, זה, זה צריך קצת, אפשר ליישב את המדרש ואת הזוהר. הזוהר אומר שכן זה, כן נכשלה איתם והיא הפכה להיות אימם של הש"דים. אבל, אבל זה יכול להיות שזה פשוט יש שני מקרים שונים. יש בזה נידון, נידון שלם יש בדבר הזה. <אח> <אח> אבל <אח> <אח> עכשיו איפה שני המלאכים האלה? <אח> הם עדיין פה. מאה זה כבר אה, עוד מעט חמשת אלפים שנה הם עדיין נשאר, נשארו איתנו פה. מדוע? כי רק נשמות ישראל יכולות לרדת לבירור של הארציות הזה ולאחד, זה נקרא לעשות איחוד וזה למעשה השלמות של העבודה והעניין של הגאולה זה לעשות איחוד בין הרוחניות לבין הרוח, הארציות. הכוונה לקבל את הכוח מהתורה מהתפילה מהמצוות לקדש את כל מציאות החומר בעולם הזה זה באלף השביעית לעתיד לבוא, יבוא ומשיך צדקנו, זה כבר יהיה מציאות טבעית. החומר והרוח יהיו מקושרים, זה יהיה דמות אחת, הכוונה לא יהיה פירוד בין המציאות הרוחנית לבין המציאות הארצית. היום יש פירוד, אנחנו רואים, אנחנו רואים שעל עצמנו, כל אחד יכול לראות את עצמו. אני באיזה דבקות קצת רוחנית, אני מלאך. סבלנות, ברוך השם שומעת העיניים, המחשבה שומרת. רק עושה פסיעה אחת החוצה והוא רחב לך פירבון לפעמים מוצא את עצמי. זה בשנייה אחת פתאום האדם מתהפך מקצה לקצה. כל זה למה? כי יש פער. יש, יש uh, <coughs> הבדל uh, חילוק בין העולם הרוחני לבין העולם הארצי. ואנחנו שימו לב, אנחנו כל הזמן בעצם נעים בשני הכתבים האלה. בשני, בשני, המישור, בשני המישורים האלה. העבודה שלנו זה לעשות איחוד. זה נקרא איחוד העולמות. לעשות איחוד בין העולם הרוחני לבין העולם הארצי וזה כל הגאולה כל התיקון תלוי בדבר הזה לכן יש מדרש זה נקרא מדרש שוחר טוב אומר באלף השביעית אדם יבוא בשבת לקטוף תאנה מהעץ לא למד עדיין הוא לא הגיע בסעיף בשולחן ערוך לא הגיע לזה שאסור לקטוף מהעץ אסור לקטוף מהמחובר בשבת אבל הוא לא הגיע עוד לסעיף הזה הוא לא יודע באלף השביעית יבוא לקטוף תאנה אומר המדרש בלשון הזאת אומרת, התאנה תגיד לו, אסור לקטוף אותי בשבת. פתאום הוא יראה אור רוחני, שם הוויה, הלכה, אור כזה, אורות, התנוצצות אורות, אסור לקטוף אה, דבר בשבת. הבריאה עצמה, כל המציאות הגשמית, תהיה מחוברת עם הרוחני כמציאות אחת. כמציאות אחת. אז עכשיו העבודה שלנו זה נקרא לחבר, לחבר את הרוחני ואת הגשמי. וזה למעשה סדר עבודה שלם. יש בזה הרבה הרבה בחינות, בעזרת השם נדבר על זה עוד, הרבה הרבה מאוד בחינות בדבר הזה של חיבור, הרוחניות עם הארציות. עכשיו נסיים את זה, רק נגיד איך זה קשור למה שרבנו אומר במעשה מיחיגר. ידוע שמה שהזוהר הקדוש ועוד ספרים, לפחות רבנו הרי, מעריך בזה, שעל הפסוק, ובראשית, בצלמנו כדמותנו נעשה אדם, השר הזוהר מסביר שהקדוש ברוך הוא ברא את, העולה, את האדם, את גוף האדם ואת נשמת האדם כצלם וכדמות כל העולמות. פירוש, אדם, פירוש הדבר שכל אדם כולל למעשה את כל העולמות, משורשם ועד וה, סופם. הנברא היחידי שכולל את כל העולמות בתוכו זה האדם, זה האדם היהודי, כולל בתוכו את כל, ה, את כל הבריאה. לכן גוף האדם מרמז על בחינות רוחניות. ואחד הדברים הרבה מאוד זה תורה שלמה שאפשר ללמוד אותה הרבה שנים את העניין הזה את הקשר אבל יש בכלליות יש חילוק אחד גדול וזה נקרא, וה, וה, וזה נקרא חלוקת האדם לשני חלקים כלליים אחד זה מהראש עד למותניים או עד לטיבור ומהטיבור ומטה זה נקרא שהאדם פה החלוקה הזאת של גוף האדם לשניים זה מרמז על שתי הדברים האלה מהראש עד הטיבור, החלק כל החלק, החלק הגוף הזה נברא כנגד החלק הרוחני של החיים שלנו מהמותניים ומטה זה נקרא שהאדם, זה כנגד החלק הארצי של, ה, של המציאות שלנו לכן יש מדרש מדרש רבה פרשת וזאת הברכה אומר המדרש משה רבנו מראשו עד מותניו אלוקים ממותניו ולמטה בן אדם. מה זה החלוקה הזאת, זה לשון חז"ל, זה, זה הדבר הזה. זה מה שעכשיו דיברנו. משה רבנו שהוא השלמות, כמובן הגיע לשלמות, אז החלק הרוחני שלו היה כל כך דבוק בקדוש ברוך הוא, שזה יקרא כבר אלוקות. הוא לא הקדוש ברוך הוא, חלילה, לחשוב ככה. משה רבנו נברא ככל הנבראים, אבל האדם יכול לזכך את עצמו בזיכוך כל כך גדול עד שהמציאות של הנשמה שלו נקראת בחינת אלוקות. זה כוונה הנשמה האלוקית מאירה בו בכזה עוצמה ובכזה שלמות שהוא נקרא אלוקים. הוא לא באמת הקדוש ברוך הוא. צריך לדעת. לה, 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 יש בורא ויש נברא וכולנו נבראים. אבל בדרך של משל חז"ל אומרים לחלק הרוחני של משה רבנו הם קוראים לזה אלוקים. אבל, החלק ה, אבל משה רבנו הוא גם בן אדם לחלק מהמותניים ומטה הוא הבחינה של הבן אדם יש לו את הבחינה הארצית למשה רבנו כמובן שהבחינה הארצית של משה רבנו הלוואי שתהיה הבחינה הרוחנית שלנו עוד אלף שנה אבל לפי בחינת משה רבנו זה נקרא אדם זה נקרא ארציות הבחינה של משה רבנו אז זה, זה החלוקה לכן הרגליים של האדם מרמזים על בחינת העבודות הארציות של כל אחד ואחד מה שהוא צריך לעשות ואי אפשר לעלות בעלייה שלמה בקדושה אלא על ידי הבחינה של תיקון הרגליים, תיקון הרגליים. כי עד שלא מתקנים את בחינת הרגליים, עושים את הבירורים שהקדוש ברוך הוא רוצה מכל אחד ואחד. בעניין הארציות אז אנחנו לא נוכל גם לעלות ברוחניות. מלאך יכול לעלות ברוחניות הוא לא צריך לתקן את הארציות. אדם צריך לתקן את הארציות. זה הקדוש ברוך הוא תובע מאיתנו. לכן משמיים מסובבים סיבות אצל כל אדם שירד לעולם הזה. זה יכול להיות בעשייה ובעיסוק, בטרדות, בתאוות, כל מיני דברים. כופים עלינו את התיקון של הארציות. כל עוד, כל עוד לא תיקנו בשלימות את תיקון הארציות, שזה מידות טובות, וזו התרחקות לגמרי מהתאוות המיותרות, וכן הלאה, עוד כמה וכמה דברים, נקרא שחלק הארצי שלנו עדיין לא מתוקן, הוא עדיין לא שלם. לכן אנחנו לא יכולים לטפס ולעלות ברוחניות במעלה מעלה. כי הרגליים עדיין לא מתוקנות זה מה שרבנו מרמז שהבן שה... היה חיגר זה אנחנו בעצמנו החיגר זה אנחנו בעצמנו זה כל יהודי בדור שלנו אולי יש כמה צדיקים שתיקנו את זה אבל כללות הדור זה שעדיין לא מתוקן לגמרי ברגליו זאת אומרת לא תיקנו את החלק הארצי שלנו לכן רבנו אומר כך לעמוד אפשר כלומר יש עמידה בעמידה ברוחניות אבל ל ללכת עוד אי אפשר ללכת למה כי הליכה מרמז על העלייה מדרגה לדרגה למעלה למעלה לעלות למעלה למעלה מדרגה לדרגה זה עדיין הבן לא יכול ללכת כי עדיין לא תיקן את החלק הארצי הוא לא יכול, לתק... לא יכול לעלות לגמרי ברוחניות לכן כל הסיפור מתנהל על הנקודה הזאת מתנהל סביב הנקודה הזאת איך זוכים להגיע ולהשיג את תיקון הרגלין תיקון הרגלין הכוונה תקן את הארציות ובפרט הכי הכי קשה זה בדור שלנו כי זה נקרא סוד ירידת הדורות ירידת הדורות זה זה יורדים ברגלין איפה אנחנו נמצאים עכשיו? בעקביים, העקבותא דמשיחא לכן התיקון שלנו הוא כל כך קשה כי אנחנו ירדנו למקום ככל שיורדים יותר ברגל יורדים יותר לבירור בעומק הארציות זאת אומרת זה תאוות הרבה יותר חזקות זה מידות קשות זה הסתרת פנים מאוד גדולה, זה, זה נקרא תיקון הארציות למטה. לכן אנחנו היום בשיא התיקון של הארציות. לכן רבנו מציין את העניין של תיקון הרגלין בהרבה תורות ובכמה מקומות בסיפורי מעשיות. מדוע? כי רבנו כתב את התורות האלה, את הסיפורים האלה בשבילנו, בשביל, בשביל הדור שלנו. אז ה, לכן זה העניין שאנחנו צריכים לתקן, לתקן, זה, זה נקרא תיקון הרגלין, זה איך מחברים את הרוחניות עם הארציות. לא רוצה שם עוד נדבר על זה, רק נגיד רמז אחד שמובא בפרשת השבוע, כתוב שיעקב אבינו יצא לחרן, ויצא יעקב מבאר שבע ואלה חרנה, ידוע שכתוב בספרים הקדושים, יעקב הלך להוציא את נשמות ישראל, מהקליפות, מהגלות, זה בהתחלה זה קודם כל להוציא את הנשים שלו, להתחתן איתם, להקים בתים, כל בן שהוליד זה, זה, זה להוליד את נשמות ישראל, זה כל ההולדה של נשמות ישראל. הנשמות ישראל היו בארציות גדולה מאוד, מאוד בארציות מאוד גדולה מצד חטא אדם הראשון ועוד סיבות היו, יעקב אבינו הלך לברר את זה, הנשמות האלה, הנשמות שנשמות ישראל נקראות נשמות משנים קדמוניות, ככה זה, ככה כל נשמות ישראל, יש סיבה ונדבר עוד על זה, למה נקראות נשמות משנים קדמוניות, יעקב אבינו הלך להוציא אותנו משיא הארציות, שהצדיק הולך להוציא אותנו מ... מהמקום הזה גדולה, מהמקומות שבו אנחנו נמצאים חייב להיות שאצלו יש שלמות גדולה מאוד בדבר הזה אם הוא בעצמו לא השיג שלמות גדולה מאוד בדבר הזה הוא לא יכול ללכת להוציא אותנו הוא לא יכול לבוא למה הוא יבוא אלינו מה יקרה בפרט אל הדור שלנו הוא יישאר איתנו אז, אני, אז הוא ייתקע יחד איתנו גם, הוא יצטרך גם כזה, מישהו שיבוא לעזור לו כי זה מקום מאוד קשה לכן הצדיק צריך להיות במקום מאוד מאוד גבוה אז זה מה שכתוב בפרשה אחרי שיעקב חלם את החלום כתוב וישא יעקב את רגליו וילך ארצה בני קדם מה זה וישא יעקב את רגליו? התורה מגלה לנו את הסוד יעקב העלה את הרגלים לגמרי ואז אומר שמה ליבו נושא את רגליו זאת אומרת אין אצלו הוא ביטל את הרציות כבר לגמרי יעקב אבינו וסוד החלום הסולם הוא ביטל את לגמרי ואז כשהוא ביטל את לגמרי עכשיו הוא יכול ללכת לאן הוא יכול ללכת ארצה בני קדם בני קדם זה כל נשמות ישראל שנפלו משנים קדמוניות לעמקי הקליפות הוא הלך להוציא אותנו משם יעקב אבינו אז זה, זה הוא קיבל ב, כמובן כל העבודה שלו כל החיים ובסוד החלום הקדוש ברוך הוא אמר לו לך אני איתך אתה צריך ללכת למקום הזה ואני אשמור עליך בדרך הזה לכן גם החלום עצמו זה כל, ה, כל המעשה כי החלום מה הוא ראה בחלום? סולם מוצב ארצה וראשו בשמיים זה החיבור הסולם הזה זה החיבור השלם בין הרוחניות לארציות שיעקב אבינו ראה את זה אז משמיים גילו לו, גילו לו שאתה עכשיו זכית לתקן את כל הבחינות האלה לחבר בשלמות את הארציות והרוחניות יהיה <אח> רצון שנזכר לזה